מבחינות מסוימות, צילום בלונג שוט זה הצילום הכי קל לכם, כי באופן טבעי אתם הרי נמנעים מלהתקרב, אז חלק גדול מהצילומים שלכם ממילא יוצאים לונג שוט ואקסטרים לונג שוט. רק אני מאוד מקווה שאתם עוברים על הדוגמאות שאני שולח לכם. כשמצלמים את הלונג שוט, אז אותו דבר קטן שנשאר בפריים, הוא צריך להיות כזה שכשאנחנו רואים אותו, הוא מיד תופס את העין שלנו. הוא לא יכול להיות איזה דבר קטן סתמי ברקע, הוא חייב להיות משהו, זה יכול להיות, נגיד, צריכה להיות איזה אמירה בסגנון של האדם מול איתני הטבע, זה האדם קטן, רואים את איתני הטבע, צריכה להיות אמירה כמו סירה קטנה על רקע הים, אז זה עוד פעם האדם על רקע איתני הטבע, זאת אומרת, דרך הלונג שוט אנחנו אומרים איזה אמירה, זה לא, לא כל צילום מרחוק הוא מספיק מעניין, לא כל דבר קטן שמצאים אותו קטן זה סימן שהצילום מוצלח, הרבה פעמים אנחנו יודעים את זה, וזאת השאלה שאני שאלת אתכם במפגש הזה, כשנראה את הצילומים. נעבר על הלונג שוטים, ונשאל אם בעצם יש הצדקה ללונג שוט, אם הלונג שוט מוסר את האמירה, או שאם הצלם היה מתקרב, הוא היה מוציא שוט יותר טוב. זאת השאלה שנשאל את עצמנו בתרגיל הזה, וזאת הייתה המטרה. אז אני אומר לכם את זה עכשיו, כי אנחנו תוך כדי צפייה נדון בדברים, ואני בטוח שזה יתחדד בהמשך. אז אנחנו מתחילים עם אהובה, אוקיי. עכשיו, בקטע הזה, רואים את התמונה? כן. בסדר, אוקיי. אני רק, אוקיי. אז רואים את התמונה. הבקשה שלי היא שזה וידאו, כן? אנחנו מתחילים עם וידאו של אהובה. אל תשאירו אותי לבד. בסוף הוידאו תגידו מה אתם חושבים. אוקיי. בואו נראה. אוקיי, אהובה. הווידאו הזה, אני לא יודע מתי צילמת אותו, אבל עדיין אנחנו רואים שהצמצם של המצלמה שלך נעול על פתוח, והוא לא מתאים את עצמו לתנאי התאורה. אני כבר אמרתי את זה יותר מפעם אחת, שאת חייבת לסדר את הסיפור הזה, אולי כבר סידרת את זה, אני לא יודע. בכל אופן... יש לי מה להגיד, רוני. אוקיי, אני רגע רוצה לחדד עוד פעם. כשאנחנו רואים וידאו או תמונה, ואנחנו רוצים את... למצוא את האקסטרים לונג שוט או את הלונג שוט, השאלה הראשונה היא, אני צריך להבין למה התכוון הצלם להראות לי. זאת אומרת, אני רוצה לדעת מה אותו אובייקט קטן הצלם רצה שאני אשים אליו לב. עכשיו, אמי, בואי תגידי את מה שאת רוצה. אני חושבת שהיא התמקדה על הכדור פורח, וחבל שהיא זזה ממנו. אוקיי, אז זהו, אז אם היא התמקדה על הכדור פורח, למה היא זזה? בדיוק, למה אולי, היא זזה? אז אולי לא התמקדה על הכדור פורח. לא התמקדה. אוקיי. כן, מה שאני רוצה להגיד זה שנכון שהקטע הטוב זה הקטע הזה, ואחרי זה פתאום יש איזה אובייקט שמושך את תשומת הלב שלה. מה מושך את תשומת הלב שלה? האופניים, והיא מיד בורחת אל האופניים, וברגע שהיא בורחת אל האופניים, אז באיזשהו מקום יש לי קצת הרגשה שזה נעשה פחות טוב. אם הייתה נשארת, והייתה נותנת לאופניים להיכנס ולצאת, זה היה בסדר, היינו ממשיכים לראות הכדור פורח. הכדור הפורח זה באמת לונג שוט, והוא ישר תופס את העין שלנו, הוא קטן אמנם, אבל ישר תופס את העין שלנו, וזה עושה את העבודה של הלונג שוט. חבל. אוקיי, עכשיו כאן מתחילים לעבור האופניים, והאופניים מושכים את תשומת הלב שלה, ואם היא הייתה נשארת על הכדור, היא הייתה תופסת גם את הכדור וגם את האופניים, וזה באמת ההחלטה הזאת להזיז את המצלמה, היא, אני חושב שהיא החלטה לא נכונה. אהובה, את רוצה להגיד משהו? אבל כמו שאמרנו, אנחנו, כשאנחנו בשטח מצלמים, אז... אנחנו הרבה פעמים מקבלים החלטות כאלה ואחרות. מה שחשוב זה שאם יש לי מספיק זמן על הכדור פורח, נגיד 3-4 שניות, אז אני יכול בעריכה לחתוך את השוליים.
מי שעוד רוצה להגיד משהו? יופי, בואו נמשיך. אוקיי, זאת היא גם תמונה של אהובה, מי שרוצה להתייחס לתמונה? היא פה יפה, פה התמונה בסדר, כי אנחנו רואים שדמויות על רקע הים, זה יפה מאוד. אוקיי, והשאלה שאני שואל את עצמי, אוקיי, הדמויות זה יפה מאוד, ובאמת באקסטרים, ויש עוד דבר אחד שאני מאוד מאוד אהבתי, אבל אולי אנשים יגידו כאן משהו? עם הזריחה, הדמות בתוך השמש. נכון, עכשיו כאן יש ממש את האלמנט הזה של לתפוס את הרגע. זאת אומרת, הדמות הזאת שהולכת שם, והיא תופסת אותו בדיוק כשהוא הולך, כשברקע השמש, ויוצרת לו הילה, נוצרת לו הילה, וההילה הזאת היא מאוד מדגישה אותו, ואנחנו באקסטרים לונג שוט ובלונג שוט מאוד אוהבים, שיש לא הרבה אובייקטים, אלא שיש אובייקט אחד שהוא בולט במיוחד. ואני חושב שכאן יש איזה קטע של תפיסת הרגע. היא תפסה את הדמות שעוברת על פני השמש ממש בפרופיל, והדמות הזאת ממש בולטת. כאילו העין ישר הולכת אל השמש ואל הדמות הזאת שיש לה את ההילה הזאת, כמו הילה של קדוש. וזה יצא מאוד יפה. התמונה מאוד יפה. כן, הקטע הזה של העילה מאוד מאוד, היא מאוד אהבתי את זה. מאוד יפה. עכשיו, אני מזכיר לכם, מי שרוצה לדבר, שיפתח את המיקרופון שלו. אוקיי, בואו נמשיך. טוב, מי שרוצה להתייחס לתמונה הזאת של אהובה? גם זה יפה, המנורה. אבל זה לא לונג, זה לא לונג. נכון, זה לא לונג. אבל יש את הברוש שמה. כן, אבל כאן אני רגע רוצה להגיד משהו. אני אמרתי, השאלה היא, מה הדבר המרכזי בתמונה? בלונג שוט ובאקסטרים לונג שוט, אנחנו צריכים שהדבר המרכזי בתמונה, הוא יהיה אובייקט מאוד מאוד קטן, שבתוך המרחב תופס את העין שלנו. האם המנורה הזאת היא אובייקט מאוד מאוד קטן, או שהיא אובייקט מאוד בולט בפריים? בולט. אוקיי, בולט. עכשיו, מה שקורה בלונג שוט, זה שהרבה פעמים בהתחלה, אנחנו לא כל כך מבינים למה הצלם צילם, ואז אנחנו צריכים להתאמץ, ואז פתאום אנחנו רואים את אותו דבר קטן, וברגע שאנחנו מגלים את זה, אז יש איזה סוג של חוויה, שאנחנו מבינים שיש כאן עין של צלם שקלה למטרה. עכשיו, כאן המנורה היא מאוד בולטת, קשה להגיד שכאן יש את האפקט הזה, של האקסטרים לונג שוט. תראו, האמת היא שאני הייתי צריך להגיד לכם שהתרגיל הזה הוא תרגיל של אקסטרים לונג שוט, כי יותר נכון... מה זה אקסטרים? למה אתה מתכוון? אקסטרים כשהלונג, כשהדמות היא מאוד מאוד קטנה. לא, הייתי צריך, כאילו, קטנה באופן קיצוני. דרך אגב, בדוגמאות ששלחתי לכם, אז אני די הדגשתי, בדוגמאות זה היה די מודגש. אני מציע לכם לעבור תמיד על הדוגמאות שאני שולח, יותר נכון כאילו להתייחס לתרגיל הזה כתרגיל של אקסטרים לונג שוט, מה שלונג שוט. טוב, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? בואו נמשיך. אוקיי, אנחנו הגענו למי? מי צילם את זה? אהובה, אהובה. עדיין אהובה. עדיין אהובה, אהובה, קיבלת היום כנראה צ'ופר, לא יודע למה, אבל הנה עוד צילום של אהובה. טוב. רוני, אני שלחתי לך תמונה נוספת על אותו אובייקט בדיוק שעונה על הדרישות. אהובה, אני רגע רוצה להגיד משהו. אתם כל הזמן אומרים לי את זה, אני בוחר שלוש תמונות ממה שאתם שולחים, אני לא זוכר מה עוד שלחת לי, אני לא זוכר, אני בוחר שלוש. טוב, זאת היא התמונה השלישית של אהובה. מי שרוצה להתייחס לתמונה הזאת? זה לא לונג, זה קרוב אפילו. נכון, זה לא לונג. החלק הבולט והחלק שהוא מאוד מאוד דומיננטי בפריים, זה החלק שקרוב אלינו. עכשיו, מתי זה היה הופך לאקסטרים לונג שוט טוב? אני אתן לכם דוגמה, למשל, אם בחלק השמאלי, על הפסל השמאלי הזה, בחלק הרחוק, נגיד שהיה יושב מישהו, או שהיה... הייתה הולכת עליו איזו חתולה, או היינו רואים איזה עורב או שחף מקפץ עליו, אז היצור החי הזה מיד היה מושך את תשומת הלב שלנו, ואנחנו היינו... אבל דרך אגב, זה לא סותר את זה שהצילום הזה הוא יפה.
זאת אומרת, התמונה הזאת זה לא שהיא לא יפה, אני אבל כאילו מתייחס, האם היא עונה לנו על הקטע של הלונג שוט והאקסטרים לונג שוט. טוב, בואו נמשיך. ואנחנו הגענו לאהוד. אוקיי, מי שרוצה להתייחס לתמונה של אהוד? כן, זה לונג שוט. זה כמו שאתה רוצה. כן, זה לונג שוט. ממש תמונה נהדרת. לא רק זה, זה גם לא, זה לא, זה אקסטרים לונג שוט מאוד יפה. נכון, זה לאופק. אהוד, איפה זה מצולם? זה מצולם במזר דיר ג'אלה, ליד בקעת ים המלח. אוקיי, ואני שואלת אתכם, מכל, מתוך התמונה, מה האובייקט שתופס את תשומת הלב שלנו במיוחד? הסוס שמה. נכון, עכשיו, תראו כמה שהוא קטן וכמה שהוא מושך את תשומת הלב, כי זה נראה כמו סוס עם רוכב שכאילו ממריא לשמיים או משהו כזה, נכון? וזה עושה את התמונה מאוד מעניינת. עכשיו, יש כאן מבנה מאוד יפה מבחינת השכבות, נכון? כן, זה מאוד יפה. יש את מפה יפה. מפה יפה, והוא כאילו לא שייך למקום. Okay. כאילו שתור באמצע שום מקום. כן, אבל את המפה אנחנו לא רואים. המפה לא, כרגע לא חשובה. לא, זה תמונות אחרות שצילמתי. אוקיי, לא חשוב. בואו נתייחס לתמונה הזאת. כשאני מתכוון לזה שזה יפה, זה שאתה מרכזת את האובייקט מאוד יפה, ודווקא המרכוז מאוד נכון, ויש את השמיים מלמעלה ואת האספלט מלמטה. הרבה פעמים, אנחנו גם נראה היום, שבתמונות שהן לא מכוונות נכון, אז האספלט, או יותר מדי אספלט, מפריע לנו. יש לנו את ההרגשה שהצלם, כאילו, סתם לא כיוון טוב את הפריים, יש הרבה אספלט. בלונג שוט, אנחנו אומרים שהרקע הוא צריך להבליט מאוד את האובייקט, והאובייקט הוא קטן, והוא בולט על הרקע. זאת אומרת, כאן האספלט מבליט את המבצר הזה, הסוס בולט על רקע השמיים, וזה מאוד יפה. טוב, מי שרוצה להגיד משהו? כן, אני. כן, רבקה. אני חושבת שמה שיפה פה גם, שיש צילום כאילו מלמטה למעלה. אוקיי, מה שנכון זה שנראה שאהוד באמת התכופף, וצילם את זה מזווית נמוכה. התכופפת, אהוד? כן. אוקיי, יופי, אז באמת יש כאן את האפקט הזה של ההתכופפות שמוסיף. אוקיי, עוד מישהו רוצה להגיד עוד משהו? שכחתי איזה מקום זה היה. דיר ג'אלה. יפה. איפה זה נמצא, דיר ג'אלה? זה נמצא ליד ים המלח, אבל יותר לכיוון יריחו שמה. אוקיי. זה מנזר כזה באמצע שום מקום, וזה מחוץ למנזר. הבנתי. אוקיי, בואו נמשיך. דיר ג'חלה. אוקיי, בסדר. זאת היא גם תמונה של אהוד. מי שרוצה להגיד משהו לתמונה הזאת? זה לא לונג שוט. זה לונג שוט, אבל זה לא... אבל אין שום דבר מיוחד שאנחנו... אוקיי, נכון, זה לונג שוט, אבל תראו, הטבע כאן הוא יפה. אבל אין כאן את אותו אובייקט שאנחנו אומרים, את זה הצלם רצה להראות לנו. זאת אומרת, יש לנו כאן תמונה כללית של טבע, תמונה מאוד יפה, אבל אם בדוגמה הקודמת ראינו את הסוס הקטן הזה, והוא תפס לנו את העין, כאן אני מחפש אולי ציפור, אולי משהו, לא, אבל מהבחינה הזאת, זה לונג שוט שאין פה את האלמנט הזה שמושך את תשומת הלב שלנו. התמונה כשלעצמה היא תמונה מאוד יפה בתור תמונת נוף, כן? אוקיי, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? יש כאן יותר השתקפות. כן, יש את ההשתקפות, דווקא ההשתקפות כאן היא בסדר, אבל כאילו, היא יפה, אבל היא לא הדבר שהתרגיל לא היה לצלם השתקפויות, התרגיל היה התרגיל שלו. אתה חיפשת את האלמנט, אני חיפשתי את המרחק, אבל בסדר. לא, אוקיי, אני מבין, אבל אני רגע רוצה להגיד משהו. בעצם, אם אנחנו הולכים לפי הכיוון שלך, בעצם כל תמונת נוף אפשר להגיד עליה שהיא לונג שוט. ובעצם הרבה אנשים ככה התייחסו לזה, כאילו אם מבין תמונת נוף יפה, הנה הלונג שוט. ואני רציתי להרגיש את העין של הצלם בקטע של למצוא אלמנט בנוף
שיש בינו לבין הרקע שלו, בינו לבין הסביבה, איזה סוג של דינמיקה מעניינת, איזה סוג של מתח מעניין, אוקיי? אני גם בדוגמאות, אני חושב שאני די הראיתי את זה. עכשיו, מהבחינה הזאת, סתם תמונת נוף יפה, היא לא מספיקה. אני לא אומר שהתמונה לא יפה, אבל היא לא מספיקה בקטע של האלמנט הזה שאנחנו מחפשים. טוב, אוקיי. זאת היא התמונה האחרונה של אהוד. מי שרוצה להתייחס? אותו דבר. נכון, אותו דבר. תמונת נוף, ואני רוצה את האלמנט הזה שיעשה לי את התמונה, שיקפיץ את התמונה הזאת. דרך אגב, האלמנטים האלה, כשמוצאים אותם, הם מקפיצים תמונה בכמה רמות ברגע שהם נמצאים. כן, ברגע שאנחנו, וגם כאן, תמונת נוף יפה, נוף מדברי, תמונה לא רעה, אבל אין כאן את האלמנט הזה שנותן לנו את הצוותה. אז לפי באמת מה שאתה אומר, שלחתי גם תמונה עם שמשיות, שמשיות יותר איתים להגדרה שלך. תקשיב, אהוד, יכול להיות. יכול להיות ששלחת תמונה של שמשיות, יכול להיות שזה יותר איתים, אבל אלה שלושת התמונות שזה... אני גם אומר לכם תמיד, שהקטע שאתם שולחים, אפשר לשלוח רק שלוש, וכל השלוש אני אראה. מהרגע שאתם שולחים לי חמש, אז כאילו זה נתון לשיקול דעתי, ושיקול דעת שלי לפעמים, לצערי הוא לא הכי... טוב, בוא נמשיך, לא הכי הכי, יאללה, בוא נמשיך. זה וידאו של אילנה כספי, בוא נראה את הוידאו. יפה, אבל הוא לא שייך. אוקיי. אני, יש כאן אקסטרים לונג שוט, אני חושב... גשר. אני חושבת שכפול. אוקיי. גם הכביש וגם הגשר. אוקיי, אני חושב שהגשר עם הכביש מכניס לנו אלמנט מאוד מאוד יפה של לונג שוט. בואו נראה את זה רגע עוד פעם. הגשר, מכניס לנו אלמנט יפה של לונג שוט. וגם המכוניות שעוברות עליו. כן, הגשר עם המכוניות, ואני חייב כאילו להגיד שתנועת המצלמה של אילנה מאוד יפה. תנועת המצלמה של אילנה מאוד מאוד עדינה ומאוד מאוד יפה. תראו, אני חושב שכאן הגשר מאוד תופס את תשומת הלב. כאילו, הגשר הדק הזה שחותך את העיר בצורה כזאת. לא יודע, אני אהבתי את זה. מי שרוצה... מה שאני אוהבת זה שני קומות, כאילו למעלה למטה, זה מדהים, באיזה גבהים שונים, תפסה שני גבהים, תפסה, מאוד יפה. אוקיי, בואו נמשיך. וזאת היא תמונה של אילנה כספי גם, מי שרוצה להתייחס? זה לא לונג שוט, זה יפה. נכון, תמונה מאוד יפה. יפה, בפני עצמו. אנחנו מחפשים את המשהו הקטן על הרקע, נגיד, קודם זה היה הגשר והמכוניות על הרקע של הבתים הגדולים, כן? כאן אין את זה. כאן זו תמונה מאוד יפה של עיזים בדיר, ותמונת טבע מאוד יפה, מאוד פסטורלית. לא, אולי היא רצתה ליצור כאן המשכיות של אל תוך הרקע. כן, אז רואים גם את הכבשים וגם את העננים והעצים. כן, אבל אני אומר שאנחנו מחפשים את האלמנט הזה שהוא קטן והוא משתלט על הזה. זאת אומרת, היא רצתה בטוח להראות גם את הרקע וגם את העיזים, אבל איפה הקטן הזה שהוא כמעט לא רואים אותו והוא משתלט לנו על התמונה? בואו נמשיך. וזאת היא גם תמונה של אנה כספי. מי שרוצה להתייחס? זה ממש ציור. אוקיי, תראו, הצילום הוא צילום מאוד יפה, אני אמרתי כבר שכל צילום נוף הוא לונג שוט. בעצם בתוך האקסטרים לונג שוט אנחנו מחפשים את האובייקט הזה, שהוא האובייקט הזה שקופץ לנו ומזדקר לנו. אתם רואים אותו כאן? כן, אני רואה את מצד ימין את השיח עם הקוצים. כן, אבל השיח עם הקוצים... לא לונג שוט.
אבל קרוב. השיח עם הקוצים זה הדבר הקרוב אלינו. בדיוק, הוא קרוב. אנחנו רוצים, אם את זוכרת, תגיד, התמונה של אהוד, שראינו את התמונה הראשונה שלו, עם הסוס, היא הייתה, הסוס אי אפשר היה לברוח ממנו, וכמה שהוא היה קטן, כאן הקוצים, תראי כמה שהם קרובים אלינו, אנחנו לא יכולים, זה לא איזה דבר קטן, שאנחנו, שהעין שלנו פתאום מגלה אותו. מה שיכול לכאן לעשות זה... הגבעה רחוקה. אבל היא לא... הגבעה, אבל היא לא מספיקה. אוקיי, אז תראו, לדעתי, מה שקרה זה... מה שהייתה יכולה... נגיד, כדי שזה יתאים, נגיד, לדרישה שלי, נגיד, לדרישה הזאת של האקסטרים לונג שוט, שיהיה איזה משהו קטן שימשוך את תשומת הלב שלנו, אם אתה... תסתכלו רגע על הדרך. כן, על קצה השביל. על הדרך, על הדרך, רגע, על הדרך באמצע, יש מכונית לבנה, אתם רואים את המכונית הלבנה? כן, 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 כן. אני חושב שאם היא הייתה תופסת את המכונית, כאן, איפה שהמכונית הלבנה נמצאת כרגע, אז היא הולכת לאיבוד, אבל אם היא הייתה תופסת את המכונית הלבנה, קצת יותר מוקדם, בהתחלת השביל, אני, נראה לי שהמכונית הזאת היא הייתה עושה את העבודה, היא הייתה מושכת את תשומת הלב שלי מאוד מאוד חזק, כאילו, הרכב הקטן הזה על הרקע של הנוף. או שרגע, תן לי להוסיף, או שהיא הייתה מחכה עוד טיפה, ואז המכונית הייתה מעפילה על קצה הגבעה, אז זה עוד יותר היה. אבל אז זה לונג שוט, זה לא לונג שוט, אבל אז היא הייתה קרובה, כמו הקוץ. לא. בעצם אני אומר שאם היא הייתה קטנה, אבל היא הייתה באזור ה... חשוף, אז הייתי מתייחס אליה. טוב, מי שרוצה להגיד משהו? כן, אני רוצה לספר לכם איפה התמונה הזאת צולמה. היא צולמה לפני 3 שבועות, וזה כביש ביטחון של צהל, שגובל בין הגבול הישראלי והלבנוני, ונסע, לקח אותנו אחד המפקדים לשעבר של הגזרה הזאת, ונסענו בשביל הזה, אבל עם הרפתקאות עד לאותו מקום שגילו את הבונקרים של חיזבאללה שניסו לעבור לישראל, ושביל הזה, הדרך הזאת הייתה מפותלת ומדהימה. תגיד לי, הדרך הזאת היא דרך שאפשר לנסוע עליה, או שזה דרך ביטחון? רק מי שמכיר אותה ויודע איך לנסוע, ויודע איך להגיע ולנסוע בה. אנשים רגילים לא יודעים איך להגיע, אני לא הייתי מגיע בעולם ולא הייתי יודע. להיכנס ולעשות את ה... ולעלות בכלל על הכביש הזה. אבל בעצם הוא לא חסום או משהו כזה, זה לא כביש, זה כביש עם... הוא חסום למכוניות סתם, אבל מי שיודע יכול לנסוע עליו. הוא לא חסום לתנועה. קובי, אני כבר אחרי כל הקורונה, אתה הולך לעשות לנו טיול לשם. טוב, יאללה, בוא נמשיך. אוקיי. וזאת היא התמונה האחרונה של אילנה כספי. מי שרוצה להתייחס? כן. השמש זה אלמנט הבולט מרחוק. נכון, השמש היא האלמנט הבולט מרחוק. דרך אגב, חלק גדול מכם שלחו תמונות של שמש, כי שמש זה באמת הדבר ש... מה, כאילו, זה לונג שוט, לונג שוט עכשיו. אבל באמת צריך שזה יהיה, שהשמש תהיה... מבחינת האפקט שלה, שהיא תהיה, נגיד, ראינו אצל אהובה, שיש דמות של ראש שנכנסה לתוך השמש, כאן השמש היא בין ענפים, התמונה הזאת היא תמונה מאוד מאוד יפה, אני לא אומר שלא, ו... מי מדבר לנו שם? אוקיי, התמונה הזאת היא תמונה מאוד מאוד יפה, יחד עם זה, אני חושב שאנחנו ראינו, תמונות של שמש הן תמונות של שקיעה וזה, יש לנו בשפע. האמת היא שקשה לפספס תמונה של שקיעה יפה. היא תמיד יוצאת. מהבחינה הזאת, תמונות של שקיעה, אנחנו צריכים שיהיה בהם אלמנט מיוחד כדי שהם יעניינו אותנו. רוני, אני רוצה להגיד משהו. השמש די קרובה. מבחינת הצילום שיצא לה, היא נכנסה לשיחים. היא לא נראית מרחוק. אוקיי, היא נראית קרובה. כן. אוקיי. בסדר. טוב, בואו נמשיך. זאת תמונה של אילנה כספי. כשאנחנו הלכנו אחרי המפגש לתערוכה של מיכאל, אז אנחנו כבר... לא אילנה כספי, אילנה פורטנוי. סליחה, אילנה פורטנוי. פורטנוי. כשהלכנו לתערוכה של מיכאל,
אז אנחנו עשינו את הסיום, וכשכבר יצאנו, מי הופיע? רבקה. ואילנה צילמה אותה מלמעלה, ואני חושב שהתמונה הזאת יפהפייה. תמונה יפהפייה. עכשיו, תשימו לב כמה שהדמות הקטנה שלה עם הבגד הארגמני הזה, כמה היא בולטת על הרצפה עם העריכים. זאת אומרת, היא... עכשיו אני גם מאוד אהבתי את זה, שאילנה הכניסה גם אותה וגם את הלוח מודעות הזה, העגול לתוך הפריים, והרקע של המרצפות הוא מאוד מאוד יפה, ואני חושב שזה אקסטרים לונג שוט מאוד יפה. אבל אני לא רוצה, אני רוצה להוסיף שרוני בעצם הפנה את תשומת ליבנו לצלם. אני, אחרי שהוא אמר, תראו מה, אתם לא מצלמים, אז זה התחיל ברוני, אז בבקשה, הקרדיט לרוני. אוקיי. לא, וכולנו, כולנו צילמנו. טוב, אני לא זוכר שאני אמרתי את זה, אבל אני לוקח את הקרדיט בשמחה. אני תמיד שמח לקחת קרדיט. טוב, בכל אופן, אני חושב שהתמונה הזאת היא מקסימה. ממש. עכשיו, תשימו לב שכשל אקסטרים לונג שוט נעשה טוב, אז היחסים האלה בין הפרופורציות, יש לזה אפקט מאוד דרמטי, נכון? יש לזה סוג של מתח, יש לזה סוג של דרמה, וזה עושה את התמונה מאוד מאוד מעניינת. אילנה, צריך לשקול אם לא לקחת את התמונה הזאת לתערוכה שלנו, כי היא התמונה מאוד טובה. כי אנחנו במיונים, אנחנו לא מתייחסים למפגשים האלה. נראה לי שנצטרך לרענן אחרי זה, ולהחליט לגבי התמונות שבמפגשים האלה אנחנו עושים. טוב. זה יפה, באמת. כן, מאוד יפה. זאת גם תמונה של אילנה פורטנוי. כאן זה לא השראה שלי. מישהו רוצה להתייחס? זה כאן, לא יודעת, זה כאן קרוב, אבל מצד שני יום. וגם יש פה. אני חושבת שזה צילום מצוין. אוקיי, אבל אתי, אנחנו לא יכולים להסתפק בזה, בואי תגידי. אני דרך העיגול הזה אפשר לראות לונג שוט. זה מראה. אוקיי, בסדר. כן, אבל זה נראה כאילו זה... נהדר, זה לונג שוט נהדר. אוקיי, עכשיו, מה הדבר שכאן נותן את הכוח לצילום? הדמויות שהולכות שם. נכון, הדמויות. עכשיו, תראו, ברגע הראשון, נכון שלא רואים אותן, אנחנו צריכים קצת להתאמץ, אבל אז כשאנחנו רואים אותן, אנחנו מבינים שהצלם מתכוון שנראה אותן, אבל הוא לא עשה לנו חיים קלים. אנחנו צריכים קצת... תמונה של אקסטרים לונג שוט הרבה פעמים היא גם סוג של חידה. זה כמו בחידות האלה שבידיעות אחרונות תמצא את זה וזה בתוך הציור. אתם זוכרים את החידות האלה? כן, כן. אז באקסטרים לונג שוט טוב, הרבה פעמים אתה צריך קצת להתאמץ כדי להבין מה הצלם ראה. רוני, אני חושבת שאתה, מבחינה זאת זה טעות. כי האקסטרים לונג שוט פה בהחלט בתוך המראה עם נקודת המגוז של השביל, שזה הופך את זה ממש לאקסטרים לונג שוט. זה כאילו תמונה בתוך תמונה, זה מקסים. כן, אבל אני לא מבין על מה את מנהלת איתי ויכוח כרגע, זאת אומרת... לא, כי אתה מדבר על האנשים. האנשים פה לא משמעותיים כמו התמונה בתוך המראה. טוב, על זה אני באמת לא מסכים איתך. אני חושב שבלי הדמויות האנושיות, התמונה הזאת הייתה מאוד מאוד חסרה. זאת אומרת, יש כאן מאוד חסרה בלי הדמויות האנושיות. הדמויות האנושיות מוסיפות המון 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 לכוח של התמונה. טוב, אבל אנחנו לא חייבים להסכים. מי שרוצה להתייחס? תמונה מאוד יפה. אילנה, את רוצה להגיד משהו? היא מעניינת, אני לא שמתי לב שיש באמת תמונה... אילנה, את התכוונת לאנשים או למראה? אני חשבתי שזה זווית מדהימה. הנה. וזווית... אני הכנסתי את האנשים, אני ביקשתי מהם להיכנס. אלה חברות שלי. אבל אני... הפעם זה באמת קרדיט שלי, שאני הבחנתי באפשרות לעשות משהו מעניין. אוקיי. אוקיי. יצירתית, יצירתית. טוב, אילנה, מה שאני רוצה להגיד זה...
שההדרכה שלך והבקשה שלך מאנשים להיכנס לתמונה, אני חושב שהייתה בקשה מאוד נכונה. זה עושה את התמונה הרבה יותר מעניינת. אוקיי, מי שעוד רוצה להגיד משהו? כן, אפשר? כן, רבקה. אני חושבת שהמסגרת של המראה, המסגרת נותנת לזה מין... תודעת מיקוד בדיוק. כן, נכון, המסגרת מכוונת אותנו, אנחנו, כשהעין שלנו מחפשת מה לראות בתמונה, אנחנו הולכים אל המסגרת, ובתוך המסגרת אנחנו מחפשים... יש אפילו בתוך המסגרת נקודת מגוז, שזה נפלא. כן, כן. בעיניי. אוקיי, אחלה. בואו נמשיך. של מי זה? גם של אילנה. כן. אוקיי, אילנה, מי שרוצה להתייחס? גם טוב. התמונה היא טובה. זה אני... לא לונג שוט. אוקיי. תראו, okay. זה, לא, זה אמנם כן לונג שוט, אבל זה, לא, זה לא האקסטרים לונג שוט הזה, במובן... שהדמות של הבן אדם היא יחסית גדולה, אני חושב שאם היא הייתה מצלמת אותו ממרחק יותר גדול, אז האפקט של הדמות שלו על הבית היד, היא הייתה נותנת כוח לדמות דווקא אם היא הייתה מקטינה אותו, לדעתי. הקטנה כאן הייתה נותנת... אולי זה נפלא. אוקיי, אבל התמונה היא תמונה טובה, שלעצמה היא תמונה טובה, אוקיי, מי שרוצה להגיד משהו? איך היא יכלה להקטין אותו, לתת לו לה... לדעתי היא קרבה, לא הרחיקה. היא קרבה את ה... לתת לו ללכת ואז בקצה. לא, לא, פשוט להתרחק פיזית. הוא על הגג. מה? הוא על הגג, הוא צריך להיזהר שם. נכון, באמת צריך להיזהר, נראה לי גם שהוא נזהר. טוב, בואו נמשיך. זאת תמונה של אמי. אמי, כן. מי שרוצה להתייחס? גם כן, לונג שוט טוב. כן. נכון, האלמנט של המתכת של, של, של הפארק הלאומי הוא הדבר שאנחנו, שהעין הולכת אליו, וזה באמת צילום מרחוק, ויש את ההחלטה של אמי להכניס את האגם, כאילו יש המון המון אגם, ורק ברבע העליון נכנסים האלמנטים של הבתים ושל ה... אני חושב שההחלטה לחלק ככה את הפריים היא החלטה נכונה. היא החלטה נכונה. בגדול, מה שאני רוצה להגיד זה שאיכשהו אני לא מוצא את התמונה הזאת מספיק תופסת אותי. זאת אומרת, בקטע של עניין. היא תמונה טובה, אני לא אומר שהיא לא תמונה טובה, אבל כאילו משהו חסר לי. לא יודע. זה גם כן, אבל לא רחוק מדי, זה לא לונג שוט כל כך. אתם לא רואים משהו? היא נכתה בחתול, אני חושבת, והיא לא בחתול. אוקיי. היא צריכה להתרחק. אני כאן אני חושב שמבחינת המרחק דווקא, אני חושב שהיא במרחק נכון. זאת אומרת, במרחק נכון כי מה שחשוב כאן לדעתי זה האינטראקציה הזאת בין הפסל לחתול. ובמרחק הזה אנחנו נוצרת איזה סוג של אינטראקציה בין הפסל, זה איש ש... גבר שמחזיק תלה או משהו, לא, לא ברור לי בדיוק מה זה, או שיש לו משהו, ומצד ימין יש אנדרטה, כביכול אנדרטה של קדישמן. זה אנדרטה של קדישמן. כן, זה אנדרטה של קדישמן, מחתרות וכל מיני דברים כאלו, הוא עשה את כל המחתרות שם לדעתי ליד הירקון, ועל האנדרטה איזה חתול. זה לא הירקון, זה פארק הלאומי, אני חושבת. פארק הלאומי. נכון. זה פארק הלאומי, אוקיי. זה לא מחתרות ולא... אוקיי, בסדר. וזה מאוד יפה הקטע הזה של החתול שמנמנם על האנדרטה. החתול הזקן הזה שמתנמנם לו על האנדרטה. אני חושב שזה כן אקסטרים לונג שוט, כי החתול, הדמות של החתול היא דמות מאוד קטנה, היא לא קרובה אל החתול. אוקיי. בואו נמשיך. וזאת תמונה של אמי,
שכאן אני חייב להגיד שזה מבחינת, אני חושב שכאן יש את הקטע הזה של פשוט תמונת נוף. הלונגשור זה פשוט נוף, אין, התמונה היא מאוד יפה, ומה שבולט זה העץ במרכז השלולית. אבל אי אפשר להגיד שהעץ הזה הוא לונגשוט, העץ הזה הוא מאוד מאוד קרוב אלינו. התמונה עצמה היא תמונה מאוד יפה, כאילו גם מבחינת הצבעוניות וגם מבחינת הפריים, התמונה מאוד יפה. עוד פעם, אני לא מוצא קשר בינה לאלמנט הזה של הלונגשוט. מי שרוצה להתייחס? בצד ימין יש לנו השביל שזה כאילו הלונגשוט. מה יש בצד ימין? צד שמאל. השביל. אצלי זה יוצא בצד ימין. לא, אבל כאילו מה כל כך מעניין? מה תופס את העין? לא שמעניין, אבל יש כאילו ההמשך של הדרך הזאת. אבל מה האלמנט שהצלם רוצה שנראה אותו כאן? זאת אומרת, אין את האובייקט הזה שמקפיץ את הלונג שוט למקום שלו, את הדבר הקטן הזה שנעשה מרכזי. טוב, בוא נמשיך. זאת תמונה של אסתר. מישהו רוצה להתייחס? כן, תמונה טובה. נכון, תמונה מאוד יפה. והדמות, יש כאן, לא ברור בדיוק, אסתר, את איתנו? טוב, אסתר, עד שתפתח את המיקרופון. זה נורא מעניין מה שאנחנו רואים כאן, יש כאן סלע שמחוברים אליו שני קבלים. במרכז יש דמות אנושית שהיא מאוד קטנה, ואפשר להגיד שהיא באקסטרים לונג שוט. לא, מאוד יפה. כן, זה יפה. והאלמנט האנושי כאן, תראו, היא הייתה יכולה גם לשלוח את התמונה הזאת לשום דמות, ואז היינו אומרים, יש לונג שוט, יש את הערים ברקע, ויש ענן בשמיים. לא, לא, זה לונג שוט. רגע, אבל התמונה היא לא היה את הכוח שמוסיף. מוסיפה הדמות, הדמות האנושית, היא כאן תופסת מיד את המרכז, למרות שהיא מאוד קטנה, והיא לא תופסת איזה משקל דומיננטי מבחינת הגודל שלה בפריים. אבל זה פריים מאוד יפה. כן, זה יפה, זה בסדר. כמו שהתרגיל דורש. כן. זאת גם תמונה של אסתר. התמונה הזאת היא באיכות מאוד לא טובה, רואים שלוש דמויות הולכות לכיוון המצלמה, עכשיו בגלל שהן נורא נורא מטושטשות, אז קשה לנו להתייחס אליהן, יכול להיות שאם היו חדות, אז שלוש הדמויות הקטנות האלה על הרקע שלנו. אבל אתה מתייחס ללונג שוט, ויש פה לונג שוט. יש פה אקסטרים לונג שוט, אבל אני אומר שאני לא מרגיש אל התמונה הזאת איזו תחושה מיוחדת, כי היא כל כך מטושטשת וכל כך לא ברורה, שמבחינה טכנית, כשתמונה היא לא טובה מבחינה טכנית, אין מה לעשות, זה מוריד את האפקט שלה. אבל יש כאן את האקסטרים לונג שוט? יש, כן. הפריים מסודר יפה גם, הפריים מסודר יפה. טוב. וזאת היא גם תמונה של אסתר. מישהו רוצה להתייחס? אותו דבר, שוב פעם מטושטש, אבל יש לו... כן, מטושטש, והדמויות מאוד מאוד גדולות יחסית, כאילו, אין את האלמנט הזה של משהו מאוד מאוד קטן שתופס את התשומת לב שלנו. טוב, בוא נמשיך. וזאת היא תמונה של אתי רגב. זה צילום שאתי כבר שלחה אותו פעם. ומה אתם חושבים כאן על הלונג שוט? זה קרוב, זה לא... אנשים, אנשים. אוקיי. הדמויות בים. נכון, הדמויות בים, אבל אני שואל אותך, מרים, כשאת מסתכלת על התמונה, מה האלמנט המרכזי בתמונה שמושך... הכיסאות בעיניים. הכיסאות. אוקיי. הכיסאות הן האלמנט המרכזי, שהוא זה שמחת הדומיננטיות שלו, הוא תופס את תשומת הלב שלנו, והכיסאות האלה הם לא בלונג שוט. אולי, אם הייתה מסלקת את הכיסאות ומצלמת, זה היה טוב. אני לא בטוח, בגלל שיש המון אלמנטים קטנים, ומה שאנחנו לא יודעים זה, אם היא הייתה מסלקת את הכיסאות, זה לא היה יוצא יותר טוב, והתמונה הזאת היא תמונה מאוד טובה. קודם כל, התמונה מאוד טובה, והכיסאות, הצילום עם הכיסאות מאוד יפה. רק הכיסאות הם לא לונג שוט, זה נכון. נכון. עכשיו, אם הייתה מצלמת, אם זה רק כל האנשים הקטנים, מה שהיה הולך לאיבוד זה הקטע, זה הייתה תמונה לא רעה,
אבל השאלה שתמיד אנחנו שואלים את עצמנו, כאילו מה הדבר שהיא רוצה להבליט, מה האלמנט הזה שאמור לתפוס לנו את העין, זאת אומרת, ואנחנו רואים 10 אנשים קטנים בתוך הים, זה בסדר, זאת אומרת, כאילו בתור תמונת נוף, זה היה תמונה לא רעה. כן. טוב, בוא נמשיך. וזאת תמונה של אתי רגב. זה שוב פעם קרוב. עוד פעם, יש את אותו סיפור שהאלמנט של הלונג שוט, כאילו הדבר הבולט בתמונה זה לא הדברים הקטנים, זה לא הדבר הקטן שתופס את הנפח, אלא יש בחזית שלוש, התמונה מאוד יפה, קודם כל חייבים להגיד שהתמונה מאוד יפה, רק היא לא תמונה של לונג שוט, כן? טוב, בוא נמשיך. וזאת היא התמונה האחרונה של אתי רגב. מי שרוצה להתייחס? יפה מאוד. כאן זה יפה, כאן זה יפה. אוקיי, נכון, כאן יש, כאן יש מאוד מאוד חזק את זה ש... המנהרת. נכון, המנהרת מושך את כל תשומת הלב שלנו. אנחנו רואים אותו, הוא ממוסגר מאוד יפה, ואנחנו מיד מבינים שהצלם בעצם רצה להעביר לנו אותו. הוא קטן בפריים, הוא יחסית קטן, אבל יחד עם זה יש לו את הכוח הזה של דבר קטן, שתופס את תשומת הלב שלנו. זה מנזר, מנזר, מגדל. מסגד, זה מסגד. עכשיו, היא מסגרה אותו מאוד יפה, נכון? בתוך החלון, הוא מסגר מאוד יפה. יש כאן סימטריה מאוד יפה בצילום. זה הר הבית, מצד ימין. זה הר הבית. צר ימין הר הבית. אפשר לדעת, היום הם עושים מזהב בכל ה... זה בהר הבית בירושלים. תגידי, אתי, ומאיפה צילמת את זה? צילמתי מהאזור של האוסטרים. יש שם מבנה של האוסטרים מיוחד, ונכנסנו, הסתובבנו שם, ומשם צילמתי. זה בעיר העתיקה. כן, זה יפה מאוד. זה מאוד יפה. טוב, בואו נמשיך. זאת תמונה של דוד. מי שרוצה להתייחס? יש לו, האונייה תופסת את העין, אבל זה לא... נכון, מה שאני רוצה להגיד זה התמונה היא מאוד מאוד יפה, אבל כדי שיהיה לנו את האקסטרים לונג שוט, אני חושב, דרך אגב, אני גם חושב שאם האונייה הזאת היא הייתה באמצע האגם, או קצת... יש לו תמונה כזאת. רגע, רגע. הוא שלח תמונה של... רגע, מרים, לא צריך להתנפל. הוא שלח תמונה, אבל הוא מדבר על התמונה הזאת. רגע, מרים, תנשמי עמוק, אנחנו צריכים לשמור על הבריאות שלנו. מה שאני רוצה להגיד זה, אם האונייה הזאת הייתה קרובה להרים או קטנה, אז זה היה, אני חושב שזה היה אפילו מוסיף כוח לתמונה. היה לנו את האלמנט הזה, של האדם הקטן מול איתני הטבע או משהו כזה. עכשיו, לגבי תמונה אם הוא שלח או לא שלח, אני לא ראיתי ולא מצאתי תמונה, לא יודע, לא קיבלתי כנראה תמונה ש... הוא שלח רק תמונה. תמונה ראשונה שהוא שלח זה היה מרחוק, רואים את הספינה הזאת מרחוק. כן, נכון. באמת, אז אני עברתי על הוואטסאפ שלי ולא ראיתי, אני עובר, כאילו לא ראיתי את התמונה הזאת שאת עכשיו מדברת עליה. מישהו ראה עוד תמונה של האומה? כן, גם אני ראיתי, כן. הוא שלח עוד תמונה? כן. אז איכשהו, אני לא יודע מתי הוא שלח אותה, אבל אני עברתי על התמונות ולא ראיתי עוד תמונה. מהראשונים, ממש מהראשונים. כן, זה היה בראשון, הראשון גם. כן, טוב. יכול להיות. לפני הדוגמאות שלך אפילו. אז לא, אבל אני, מה, לפני הדוגמאות, אני לא... הוא אמר, אתה אמרת שתשלח דוגמאות, והוא כבר שלח עוד לפני ששלחת את הדוגמאות. אז פספסתי. אז פספסתי את התמונה הזאת. טוב, לא חשוב, בוא נמשיך. זאת תמונה של... אתם לא מכירים אותה, זאת היא תמונה של דליה קלר. דליה קלר היא לא מגיעה למפגשים, לא יודע אם ראיתם אותה, היא מגיעה לעתים רחוקות, והפעם היא שלחה לנו תמונות לתרגיל הזה. בואו נתייחס לתמונה הזאת. בואו נתייחס, מי שרוצה להתייחס לתמונה? אני לא יודעת איפה הכלב נמצא, אני לא מבינה, זה בתוך סיר.
הם חושבים את תשומת לב. אוקיי, תראו, בכל אופן, הכלב מושך תשומת לב, הכלב מושך תשומת לב, אבל יש משהו לא מאוזן בתמונה. זאת אומרת, כאן דווקא הרצפה החומה, איכשהו יש יותר מדי רצפה, יש גם תרגשה שיותר, וכשאני שואל את עצמי, מתי, איך יהיה יותר כוח לתמונה, אם בצורה הזאת או אם נגדיל אותה? בואו נראה רגע, תראו מה קורה כשאני מגדיל, ואז ישר יש לנו את ההרגשה של איך היה נכון לצלם. בואו נראה רגע, איך התמונה עכשיו? עכשיו זה נראה הרבה יותר. כן, אבל זה לא מרחוק. כן, אבל מה שאני רוצה להגיד זה כזה דבר, אני רוצה להגיד שאם אנחנו לוקחים את התמונה ומגדילים אותה ומקרבים ויוצאת יותר טובה, סימן שהלונג שוט, יכול להיות שהתמונה הזאת, הלונג שוט זה לא הזווית הנכונה לצלם אותה. אוקיי? כאן יכול להיות שאם היא הייתה מתכופפת ומתה את המצלמה כלפי מעלה, אז היא הייתה משיגה לונג שוט טוב. אני הייתי מצלם רק את הכלב בלי הכיסאות, כי הכיסאות סתם מושכים תשומת לב. אוקיי, בסדר. לרחוק, הייתי מצלמת אותו. אוקיי. אני צריך את כל הדירה להזיז. בשביל התמונה זה לא נורא. לא נמשיך, כאילו, לי יש יותר מדי רצפה כאן בכל אופן, לטעמי. בוא נמשיך. זאת עוד תמונה של דליה קלר. מי שרוצה להתייחס לתמונה? תמונת נוף, תמונת נוף שהיא מסגרה את הנוף דרך גדר, אבל חסר אלמנט של עניין, יש משהו שהוא לא מספיק, לא מספיק מעניין, אין משהו שמושך את העין. אין שם איזה סירה או משהו. אין משהו שתופס לנו את תשומת הלב או משהו כזה. טוב, בואו נמשיך. וזאת היא התמונה השלישית של דליה קלר. מי שרוצה להתייחס? שוב אין משהו שתופס חשוב. נכון. יש כאן תאורה מאוד יפה, התמונה הזאת היא תמונה לא רעה בכלל, זה שעה של היום שהיא שעה מבחינת התאורה, השילוב הזה בין אור מלאכותי לאור של שמש ששוקעת הוא שילוב מאוד יפה, ויש כאן תאורה מאוד יפה. אבל אין כאן איזה משהו שמושך את תשומת הלב שלנו, איזה אלמנט שככה מכניס איזה קווץ'. וזאת היא דליה השנייה. דליה, את איתנו? זאת היא לא דליה קלר, זאת היא דליה. אני לא יודע מה שם המשפחה. דליה דבי. אוקיי, זאת אומרת דליה דבי, מישהו רוצה להתייחס לתמונה? טוב, אני אגיד. זה לונג שוט, אתם שואלים אותי אם התמונה הזאת מעניינת? תראו, התמונה הזאת היא לא רעה, היא תמונה חביבה. אני לא מוצא בה, אבל איזה אלמנט שככה קטן, משהו קטן שככה קופץ לנו ומקפיץ לנו את תשומת הלב. לא, לא מוצא. אוקיי. רוני, אני חושבת שהיית צריך קצת להסביר יותר. רק רגע. שלחתי דוגמאות. עכשיו, גם כאן יש לנו תמונה מאוד יפה של דליה, אבל עוד פעם, יש לנו נוף. נוף אנחנו יודעים, כל תמונת נוף אפשר לקרוא לה לונג שוט. התמונה הזאת היא תמונה טובה כשלעצמה, יש כאן תאורה יפה. זה שעה טובה, מה? הצבע מצוין. הצבע מצוין, אבל אין לנו את הדבר הזה שתופס לנו את תשומת הלב. טוב, בוא נמשיך. וזאת היא גם תמונה של דליה, ואני, כל מה שאמרתי לתמונה הקודמת, לדעתי מתאימה גם לתמונה, מתאים לתמונה הזאת. תמונה יפה מבחינה זו, זה לונג שוט, נכון? זה לונג שוט. אז מה אם זה לונג שוט? בסדר, כאילו תמונה יפה, תמונה טובה, אבל אין לנו את האלמנט הזה שמושך לדעת. אם השמש הייתה יוצאת מן הענן, היה כן מתאים. יכול להיות. וזה וידאו של יעל. שלי. הגענו ליעל. בואו נראה את הוידאו. אוקיי, מישהו רוצה להתייחס לוידאו של יעל?
כן, זה לא קשוט יפה. רואים את הדמויות מרחוק, הם תופסים. אוקיי, הדמויות מרחוק על רקע הזה, נכון. זה הלונג שוט של הדמויות שהולכות מרחוק על רקע הציורים, זה מה שמכניס לנו את האלמנט של העניין לתמונה. אם היה לנו רק האולם בלי הדמויות, אז זה לא היה מעניין. אבל ברגע שיש את הדמויות הולכות על רקע הציורים הצבעוניים, אז זה מכניס לנו את הכוח הזה של הלונג שוט. זה יפה שהיא לא זזה, היא נשארת עם אותו... כן, ההחלטה שלה גם לא להזיז את... לא לעשות תנועת מצלמה. אלא להישאר על אותו פריים, היא גם החלטה מאוד מאוד נכונה. והאנשים שזזים, מכניסים המון המון אלמנט של חיים לחלל הזה של התערוכה. זה מעניין גם מה זה הכדורים האלה. אוקיי, זה כבר עבודת אומנות. או, זו תמונה של יעל. לא, זה תערוכה של קוסמה במוזיאון תל אביב. של היפנית. טוב, זאתי התמונה השנייה של יעל. זה גם יפה. הראשונה, מאוד יפה. אוקיי, מה כאן מושך את תשומת הלב? היונה, היונה. נכון, היונה מושכת את תשומת הלב. וכאן יש את האלמנט של לצוד את הרגע, והיונה הזאת היא הקטנה יחסית, כמה שהיא קטנה, אם היא לא הייתה בתוך ה... אם היא לא הייתה... היא מושכת את כל התשומת לב. נכון. אם היא לא הייתה, אם היא לא הייתה בפריים, מה שהייתי עכשיו אומר, זה מה שאמרתי קודם, טוב, יש לנו לונג שוט, תמונת נוף יפה, אבל חסר אלמנט שיוסיף עניין. עכשיו, אם היונה הזאת לא הייתה, זה מה שהייתי אומר, אבל בגלל שיש לנו את היונה בפריים, אז התמונה הזאת היא, יש לה הרבה כוח והיא חזקה. היא מסגירה אותה כל כך יפה עם העיגול. גם זה, וגם היא תפסה אותה בצורה הזאת שהיא פורסת את הכנפיים. זה ממש ברגע הזה שהיא פרסה את הכנפיים. היא צולמה וזה יוצא מאוד יפה. יפה. רוני? כן, כן, רבקה. מה שגם יפה זה הקשת שנותנת עומק לתמונה. כן, היא ממסגרת. הקשת ממסגרת, יש כאן שתי קשתות, יש כאן את הקשת שיעל עומדת מתחתיה, ויש גם את הקשת של, את הכיפה של המסגד, ויש כאן שתי קשתות, שתי הקשתות האלה ממסגרות מאוד יפה את, את המגדל וגם את היונה, ומהבחינה הזאת, אז יש כאן לחיצה על הכפתור של המצלמה, בדיוק בשנייה, בשבריר השנייה, יש כאן תאורה מאוד טובה, והשמיים הם רקע מאוד טוב ליונה גם, כאילו, זה יוצא מאוד יפה. טוב. אני יכולה לשלוח את זה לתערוכה? כן, תשלחי לי. כן. תראו, אני הרגע רוצה להגיד משהו, אני אספתי תמונות לתערוכה, אבל בגלל שאנחנו לא יודעים מתי התערוכה תהיה, כל התמונות שעכשיו אנחנו רואים, אני חושב שהן, נצטרך איכשהו להתייחס גם אליהן, רק תשימו לב שאתם... לא, אני עוד לא שלחתי לך, אז בגלל כן, זה. כן, כן, אין דדליין, את יכולה לשלוח. Okay. רק הבקשה שלי היא לשלוח באיכות המקור, זאת אומרת, כשאתם מצלמים, okay. לצלם את זה עם המצלמה של הטלפון ולא עם הוואטסאפ. רוני, אבל זה יוצא יותר מ5 תמונות. תראי, נצטרך אחרי זה, יש צוות שנבחר. לא, מה, זה לא שייך. לא, לא, כי הוא הקציב לנו 5 תמונות. אני עוד לא שלחתי אף אחת. בסדר, בסדר, אבל בעיקרון אפשר יותר מ5? לא, לא, אמי, אם את שלח, נשאר, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שאחר, אנחנו נשאיר את זה פתוח, כי אנחנו ממשיכים את המפגשים, ומצטברות עוד תמונות, ונתייחס גם לתמונות מתישהו נתייחס גם לתמונות שמצטברות עד שהתערוכה תצא. אין תאריך לתערוכה עדיין. זאת אומרת, יכול להיות שבשלב מסוים, בעוד חודשיים, שלושה, אז ניקח עוד 5 תמונות של כל אחד, ואז יש צוות, זה נשב על זה, וגם אתם תוכלו להגיד מה התמונות שלכם שאתם רוצים להציג. אבל זה עוד רחוק, בואו נמשיך. זאת תמונה של יעל גם, מי שרוצה להתייחס? כן, זה יפה, הילד. נכון, הילד, יש כאן אקסטרים לונג שוט, יש כאן את הילד הקטן מול מה שנקרא איתני הטבע, הוא מתבונן בגלים, הוא לבוש בגד אדום, והבגד האדום הזה מאוד מאוד מבליט אותו על הרקע של הים,
ויש משהו פיוטי בלראות אנשים מסתכלים על הגלים, נכון? זה כאילו, זה כמו שורה בשיר, אתה רואה בן אדם לבד, כן, אתה רואה בן אדם לבד, מסתכל על הגלים, הוא נמצא עם עצמו, הוא לבדו עומד מול פלא הבריאה, ויש משהו יפה בזה. טוב, אחרי שאני דיברתי בשפה פיוטית. זה יפה, זה יפה. כל הכבוד, רוני. מה שעוד רוני בקשר לזה, כן. זה שוב המקום שבו הצלם עמד, הצלמת עמדה, זה מקום גבוה, לכן זה נותן את האפקט של המרחק. אוקיי, בסדר, אין מה להגיד, הצלמת ממוקמת כאן טוב, ואנחנו אמרנו שהמיקום של הצלם זה דבר מאוד משמעותי בשביל האיכות של התמונה. בוא נמשיך. וזאת היא גם תמונה של יעל, תמונה האחרונה של יעל. מי שרוצה להתייחס? גם זה יפה, יעל, כל הכבוד. יש כאן אקסטרים לונג שוט מאוד מאוד יפה. אקסטרים לונג שוט מאוד מאוד יפה. יש כאן את הגבר שעומד על השבר גלים עם שני הכלבים. הם מאוד מאוד קטנים, אבל הם תופסים לגמרי את תשומת הלב שלנו. ויש גם איזה סוג של הומור בתמונה הזאת, אני לא יודע, אני חייכתי כשראיתי אותה. נכון? אתה מחייך כשאתה רואה את התמונה הזאת, וזה משהו מאוד חינני. הוא לוקח את הכלבים במקום כל כך מסוכן, הם יפלו. יודעים לדאוג לעצמם. הם לא יפלו. נראה שזה לא פעם ראשונה שהם עומדים על השובר גלים הזה, והם יודעים. טוב, בוא נמשיך. זאת תמונה של יעקב דביר. מי שרוצה להתייחס? השתקמות. הדמות היא קרובה מדי. מה זה לונג שוט? זה לא לונג שוט. אוקיי, תראו, הדמות של הדייג היא מאוד מאוד קטנה, הוא במרחק של לפחות 20-30 מטר מהדמות של הדייג, ואני חושב שהדמות של הדייג, תראו, הדמות של הדייג היא מאוד קטנה, את רוב התמונה תופסת השלולית הענקית, והדמות של הדייג... מה? זה לא נראה לי שלולית, זה נראה לי אגם או משהו. אוקיי, בכל אופן, האגם תופסת רוב הפריים, והדמות של הדייג היא דמות מאוד קטנה, ואני חושב שנוצר כאן מבחינת קומפוזיציה, אני מאוד אהבתי את הפריים הזה. רוני, אני חושבת שזה באמת לונג שוט, יכול להיות שמלמעלה הוא צילם, אז זה כבר יש... הוא צילם, הוא צילם מלמעלה. צילם מלמעלה, אז זאת אומרת כבר יש לונג, יש כאן כבר את המילה... לא, אבל הלונג זה כאילו ביטוי של מרחק, הוא לא קרוב, ואנחנו רואים שהדמות... הדמות הזאת, אתה לוקח לך כמה שניות עד שאתה מגלה אותה. בהתחלה אתה רואה את התמונה, לוקח לך כמה שניות עד שאתה מגלה אותה, ויש קומפוזיציה מאוד מאוד יפה בין האגם הזה לבין הדמות הזאת. יפה, זו תמונה יפה. הדמות מושכת תשומת לב. היא מושכת. בטח, היא מושכת תשומת לב. היא גם מושכת תשומת לב, וגם יש משהו יפה בבדידות שלה. היא בודדה בתוך כל הרקע הזה של האגם, ואני תמונה, אני חושבת שהתמונה הזאת תמונה טובה. אני מאוד אוהבת את ההשתקפות ואת הצבעוניות של המים. אוקיי, יו, מבחינה ויזואלית התמונה הזאת היא מאוד מאוד יפה. יחד עם זה, עם כל הזה, אני אומר שאם הדייג לא היה שם, אני הייתי אומר עוד תמונת נוף. זאת אומרת, כאילו, בסדר, אז ראינו עוד תמונת נוף חביבה, נחמדה. מה שמוסיף את הכוח לתמונה, זה האלמנט הזה של הדבר הקטן שהופך להיות דומיננטי. טוב, בואו נמשיך. אוקיי, וכאן אני חוזר על מה שאמרתי קודם, כי אני יכול להגיד את זה על זה. יש כאן השתקפות מאוד יפה, זו תמונה מאוד יפה, ויחד עם זה... אין כאן את האלמנט הזה שמושך את תשומת, אין כאן את האובייקט הקטן הזה שאני אומר, או, זה עושה את התמונה. נגיד, בתמונה עם הדייג זה היה, כאן אני לא מוצא אותו. מישהו מוצא משהו? תמונה חביבה, אני לא אומר שהתמונה הזאת היא תמונה לא טובה, היא תמונה טובה. אבל התמונה עם הדייג, הדייג מוסיף... הדייג יותר יפה. זה מוסיף המון כוח לתמונה, הנוכחות שלו בפריים. כן, התמונה השנייה הקודמת יותר יפה, כן.
אוקיי, בוא נמשיך. וכאן אני חוזר, אני חוזר על מה שאמרתי קודם. זה באותו מקום נראה לי, באותו מקום. כן, תמונה לא רעה, תמונה בסדר. גני יהושע. כן, גני יהושע. אבל אולי אתה לא הסברת כל כך טוב את הנושא, וכולם עושים לונג שוט. אוקיי, אבל רלי, אני עשיתי את זה כי אני... יש לי איזו תחושה שגם אם אני הייתי מסביר, אני לא בטוח שאתם הייתם מבינים. טוב, אבל בוא נמשיך. רגע, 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 רוני, רוני, עד כאן, עד כאן. אבל לא, לפעמים מצלמים מה שיוצא. רגע, רגע, לא, לא, אבל... רגע, אם אנחנו לא היינו מבינים, סימן שהמורה לא מסביר. הסביר. עוד שצריך. רוני, איזה התנפלות הייתה עליך, תסתכל. לא, תשמעי, אבל זה בסדר, אני הייתי פרובוקטיבי, זה הגיע לי, זה בסדר, הכל בסדר. אתה הגשת לנו להנחתה, לא יעזור לך. כן, בסדר. מורה צריך להסתכל. לא, אבל אני, אם לא שמתם לב, אני מסוג המורים שרק אחרי זה מבינים למה הם התכוונו. גם כאלה, אוקיי. טוב, בואו נמשיך. טוב, בואו נראה את הוידאו הזה, זה וידאו של קרמלה מרום, בואו נראה אותו. איזה פרס הזה? שלי עד שלו. אוקיי, מי שרוצה להתייחס לשוט וידאו הזה? הייתה צריכה להתמקד במשהו, התמקדה בכמה דברים. תראו, אני רגע רוצה להגיד משהו, נגיד, היא התכוונה להביא לנו לונג שוט של העצים, אני חושב שהעצים לא מספיק מעניינים. האנשים. כן, אנשים יותר מעניינים, העצים לא מספיק מעניינים בתור אלמנט ויזואלי, הם לא מספיק מעניינים. קרמלה, את איתנו? כן. האמת היא שהתכוונתי בשנייה אחת זה לצלם, היו שם להקה של ציפורים שלא הצלחתי לתפוס אותה. אוקיי, ציפורים זה קשה. אז כן, אני מבינה בהחלט שזה בכלל לא עונה למה שהתכוונתי. לא, יש כאן לונג שוט, העצים הם יחסית גדולים, הם לא הדבר הקטן הזה שמושך את תשומת הלב שלנו. בוא נמשיך. זאת גם תמונה של קרמלה, מי שרוצה להתייחס? זה לונג שוט. מה? זה לונג שוט, אבל יש פה שתי דמויות, אנחנו... אוקיי, יש כאן... התמונה הזאת היא תמונה מעניינת, זאת אומרת, תראו, היא תמונה מעניינת בגלל שזה די בטוח שקרמלה התכוונה לתפוס גם את החתול וגם את התינוק. יש ברקע איזה תינוק או ילד קטן שהולך לכיוון של החתול, ויש משהו נורא מעניין בתמונה הזאת. זאת אומרת, התינוק, אפשר להגיד שהתינוק הוא כן לונג שוט, כי הוא מאוד קטן, והוא הולך לכיוון של החתול. אני חושב שהתמונה הזאת היא תמונה שאני, תמונה מעניינת, בעיניי. אם אתם שואלים אותי אם זה... עונה על הקטע הזה של האקסטרים לונג שוט או לונג שוט, אני רגע רוצה להגיד משהו. כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם הם לא מדע מדויק, אנחנו איכשהו מנסים להכניס סדר למונחים ולעשות את זה נורא מסודר, אבל בינינו אנחנו יכולים גם להיות קצת גמישים, זאת אומרת, יש כאן גם לונג שוט וגם... אוקיי, נגיד קצת סידרתי את זה. אני אוהב את התמונה הזאת, היא מעניינת, בגלל שיש איזה סוג של אינטראקציה מעניינת בין התינוק לבין החתול. מי שרוצה להגיד משהו? טוב, בוא נמשיך. אוקיי, זאת היא התמונה של קרמלה מרום. התמונה הזאת היא לא בפוקוס, אבל אני חושב שהיא מאוד מאוד מבטאת את הנושא של התרגיל. זאת אומרת, יש כאן את הדמות של הגבר שחותר, והדמות שלו קטנה על הרקע של הים, ואני חושב שכאן רואים נורא חזק את הקטע הזה של האדם מול איתני הטבע, זה עובר ככה חזק.
מישהו רוצה להגיד משהו? יש אנשים? זה יפה, אני הייתי רוצה אבל לראות יותר קצת את האונייה על רקע הים, גם את הבן אדם יותר למטה וגם את הספינה. את הספינה שנמצאת בחלק העליון. מה שאת אומרת, מה שאת אומרת זה, דרך אגב, מה שאני רוצה להגיד, יש נורמה מקובלת בצילומים, שאם יש דמות של גבר שנוסע, שהולך, שחותר לאיזשהו כיוון, את הרווח היותר גדול בפריים, אנחנו שמים בכיוון שאליו הוא שט, מפליג. זאת אומרת, אנחנו רואים שכאן אצל הגבר הזה, הרווח הגדול בפריים הוא בחלק הימני, אבל הוא חותר שמאלה, אז מבחינת שפת צילום פשוטה, כן, הדברים, כל הדברים האלה אפשר לשבור אותם, אז היה נכון אולי באמת לשים את הרווח היותר גדול בחלק השמאלי של הפריים, ויכול להיות שציפי אומרת שהסירה שלמעלה חתוכה, ויכול להיות שהיה אפשר להטות את המצלמה יותר כלפי מעלה, ואז לא היו חותכים אותה בצורה האכזרית שהיא נחתכת. אבל בגדול אני חושב שהדמות הזאת היא עונה, יש לנו רקע מאוד גדול, דמות קטנה על רקע, על רקע רחב וגדול, והיא קטנה יחסית. אם היא הייתה יושבת, לא היה יותר טוב? אם קרמלה הייתה יושבת? כן. אני לא יודע, יכול להיות שכאן מה שהייתה צמיחה זה רק להטות קצת את המצלמה כלפי מעלה. קצת, שיראו יותר את הסירה הזאת שחתוכה בחלק העליון. אוקיי, מישהו רוצה להגיד משהו? בוא נמשיך. אז ממשיכי. זאת התמונה האחרונה של קרמלה. מישהו רוצה להתייחס? זה לונג שוט, רואים גם האיש לקראתה וגם האנשים מרחוק. נכון, אני חושב שהפריים הזה הוא פריים מאוד יפה. אני מאוד אהבתי את הפריים הזה. אני חושב, יש כאן את הגבר שמתקרב אלינו שהוא שרירי, אמנם הוא הכי קרוב מכל האנשים, אבל יחד עם זה שהוא קרוב, הוא עדיין רחוק. הוא לא ממש קרוב אלינו, במרחק של איזה 10-15 מטר מאיתנו, 10-15 מטר מאיתנו, ואני חושב שזה פריים יפה. זאת אומרת, כאן אפילו הקטע הזה שרואים הרבה כביש לא מפריע לי, כי יש מבנה מאוד יפה לפריים. כאילו, הפריים מסודר מאוד מאוד יפה. זה שרואים הרבה את הכביש, זה נותן את העומק של נכון, נותן את העומק של התמונה, זה לא מפריע. אוקיי, התמונה, מהבחינה של הזווית צילום, התמונה הזאת היא מאוזנת. זאת אומרת, היא מאוזנת יפה. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, וזאת היא תמונה של קרמלה השנייה, קרמלה של קרמלה צינז, נכון קרמלה, את איתנו? אני לא יודע אם היא איתנו או לא איתנו. אוקיי, אנחנו גמרנו עם קרמלה מרום, עברנו לקרמלה צינס. מישהו רוצה להתייחס לתמונה הזאת? זה לא לונג שוט. נכון. אני גם חושבת. רגע, יפה. עכשיו, בחלק התחתון של התמונה, אתם רואים את הגבר והכלב? כן. אז איך אפשר להגיד שזה לא לונג שוט? תראו את הגודל, תראו את הגודל של הרקע, כמה רקע יש, ותראו את הגודל של הדמויות של הגבר והכלב. כן, זה לונג שוט. זאת אומרת, הרי הכלב והגבר לא ממלאות את הפריים, אלה דמויות קטנות, אוקיי? מהבחינה הזאת זה בהחלט לונג שוט. תראו כמה שקטנות הדמויות. רוני, אני רוצה לשאול אותך. אני הבנתי שצריך בתמונה להתרחק, ואז יש גם כן רקע של אדמה, של משהו, של דביש. אבל אמי, בואי תתייחסי לתמונה הזאת, מה את רוצה להגיד על התמונה? אז איפה כאן הלונג, איפה המרחק של הצלם שהוא מאוד רחוק מה... אבל את לא רואה כמה שהדמויות קטנות, היא לא קרובה אליהם בכלל, היא נמצאת במרחק של 20-30 מטר למרות שלא צילמה את האדמה. על מה את מדברת? כאילו, את לא רואה את הדשא? על דשא, יש פה דשא. אבל מעט, מעט, כאילו, חשבתי מצלמים יותר את האדמה. אני לא מבין מה את אומרת, אין שם אדמה, הכל דשא שם.
מה את רוצה? שהיא תביא לך אדמה, אין אדמה, הכל דשא. לא, אני חשבתי, בסדר, אני כנראה שבכל זאת היא צילמה מרחוק, כי מבחינת, אני תמיד חשבתי שצריך להיות מרחב שאנחנו רואים את הרצפה, את הדשא, מרחק מהדמות, אבל כאן כנראה בכל זאת צילמה, למרות שלא רואים אותה. אוקיי, לא, אבל מה שאני אומר זה כזה דבר. את כאילו אומרת שהיה צריך לראות יותר ממה שיש מהדשא שמקדימה, זה לא מחויב, זה לא מחויב, ההחלטה שלה כאן הייתה להטות את המצלמה כלפי מעלה, ואני חושב שזה פריים יפה, הבנתי. שזה תמונה טובה, מה אתם חושבים, התמונה הזאת היא טובה? כן. היא תמונה טובה לדעתי. עכשיו שהבנתי אותך, אני רואה שהתמונה היא טובה, כי באמת לא הבנו, לא הבנתי מההתחלה. אוקיי, תמונה טובה, וזה בהחלט לא משות. טוב, בוא נמשיך. אוקיי, מי שרוצה להתייחס לתמונה הזאת של קרמלה? יפה מאוד. זה יפה מאוד, זה יפה. אוקיי, מה יפה כאן, מה יפה כאן? יש כאן פרספקטיבה מאוד יפה, יש את כל נקודות נקודת המגרוז, את קוראת? יש דמויות, שתי דמויות קטנות שרואים אותן מרחוק. אוקיי, נכון. התאורה מאוד מעניינת. העומק. יש עומק מעניין. התמונה הזאת היא מאוד טובה, ביחד עם זה שהתמונה הזאת היא מאוד טובה, לי חסר שאני אראה יותר טוב את הדמויות האלה. יש ברקע דמויות, אבל הן משתלבות בצללים בצורה כזאת. צבעים מאוד דומים. נורא קשה להבחין בהן, אפילו קשה מדי. אני חושב שאפשר לתקן את זה קצת בעריכה. זאת אומרת, אפשר לעשות עריכה לתמונה הזאת, ואפשר קצת להעביר אותם, ואז הדמויות יבלטו הרבה יותר. אבל כן, יש כאן את הלונג שוט, עם הדמויות הקטנות ברקע. אוקיי, זה פריים טוב, היא ממוקמת בצורה יפה. בואו נמשיך. אוקיי, וזאת תמונה של קרמלה גם. מי שרוצה להתייחס? גם כן, יפה, לונג שוט. אוקיי, יש כאן את הלונג שוט. עכשיו, מה שקורה... עולה על התרגיל. כן, אבל מה שקורה זה בגלל שהכל נורא מקושקש, אז הדמות קצת הולכת לאיבוד. זאת אומרת, קצת הולכת לאיבוד הדמות, אבל זה לא חייב להפריע. זאת אומרת, אני לא בא בטענות לקרמלה, אבל אני חושב לומר שאם המכנסיים של האישה הזאת יהיו שחורים, אז היה מפגיע את הדבר הזה. שדיברה אותם, אפשר לעשות ספוטומנטל. מה הבעיה? אפשר לצבוע אותם, מה הבעיה? נכון, ואפשר גם היה לבקש ממנה שתחליף מכנסיים, אני לא מבין, כאילו, אתה יכולה להחליף מכנסיים ולבוא עם מכנסיים מתאימים לציבור. אוקיי, אז יש לנו כאן את האקסטרים לונג שוט של הגברת הזאת. אוקיי, ממשיך. או, זאתי תמונה, זה מיכאל. וואי, מיכאל. אוקיי, וכאן יש לנו אקסטרים לונג שוט קלאסי. זאת אומרת, אנחנו רואים את הבן אדם קטן, ותופס את הרוח מעל החוף, וזו תמונה מאוד... אוקיי. השמיים והים מהווים כאן רקע מאוד יפה ומבליטים אותו, כאילו... וזה שהוא רואים אותו בדיוק בקו האופק. קו האופק, כן. בעצם זה שהוא קטן כאן, זה מוסיף כוח לתמונה. זאת אומרת, אם הוא היה מצלם אותו, נגיד, עם הדשת זום ונגיד מתקרב, לא בטוח שהתמונה הייתה יותר חזקה. דווקא זה שהוא קטן על הרקע של הים והשמיים, זה נותן את הכוח לתמונה. בואו נמשיך. זאת גם תמונה של מיכאל, מי שרוצה להתייחס? פה זה משהו אחר. זאת תצורה גיאולוגית מאוד מיוחדת של האבנים האלה, נכון. ויחד עם זה שזו תצורה גיאולוגית מאוד מיוחדת, והפריים הוא מאוד יפה, הפריים מאוד יפה, וזה לונג שוט, עדיין אני אומר שאם הייתה איזה דמות אנושית הלכת שם בין האבנים, זה היה נותן המון כוח לתמונה. מה אתם חושבים? רוני, היה קורא לי, הייתי יושבת שמה. אמי, נו. את רחוק, אמי, היית יכולה לסתרבן. אוקיי. אמי, מה שאני רוצה להגיד לך, זה שאני אתמול ערכתי עם מיכאל את התערוכה שלו,
והוא סיפר לי שבזמן הקרוב הוא וחביבה עומדים לנסוע לאנטארקטיקה. וואו. עכשיו אני אמרתי לו, קח את אמי, תושיב אותה על קרחון, אמרתי. ונראה איזה צילום של אמי ככה על קרחון או משהו. זה יהיה לי שווה, אם הוא ישלם על הנסיעה, למה לא? אני לא יודע, כאילו, את מוכנה בשביל זה לשבת על קרחון? יהיה לך קר בטוסי. קודם שהם יסכימו לקחת אותך. כן, רבקה, כן. אני רוצה לומר שהתמונה הזאת מאוד מזכירה את התמונה של אהוד. שהוא צילם גם כן ממרחק את המבנה הזה, ולא היה חסר לנו שום דמות לפני זה. גם פה האבנים הם במקום המבנה. מה שאפשר להגיד זה שהתמונה הזאת היא מאוד מאוד מעניינת, בגלל הצורה המיוחדת של האבנים. נכון, התמונה מאוד מאוד מעניינת. תמונה עניינה, אני חושב שתמונה טובה. וגם הטקסטורה של החול. כן. כן, היא תמונה טובה. ואני בכל זאת אומר, שאם אמי הייתה יושבת שם על הסלע, אז היה עושה את זה עוד יותר מעניין. טוב, בוא נמשיך. זאת תמונה של מיכאל, וזה כמו שאני אמרתי, אנחנו, אין מה לעשות, כאילו, השמש זה באמת אקסטרים לונג שוט, עכשיו, אני חושב שהוא תפס כאן רגע מאוד קסום של שקיעה. זו תמונה מאוד מאוד יפה. וגם השלולית, יש שם שלולית. יש שם שלולית, והשמש משתקפת בשלולית, וגם הבתים של העיר שמתרוממים על קו האופק, מכניסים קצת נופך כזה של אגדה קצת, נכון? מאוד יפה, זה ממש תמונה רומנטית. כן, זאת שעה ביום שיש אור מאוד מאוד יפה. עכשיו, גם ההחלטה שלו, ההחלטה שהיא החלטה מאוד נכונה, לא להכניס את השמש למרכז, נכון? הוא היה יכול לכוון את המצלמה בצורה כזאת שהשמש... תהיה במרכז, אבל לא, הוא החליט לשים אותה בחלק הימני של הפריים, ואני חושב שזאת החלטה מאוד מאוד נכונה. מה זה נותן דווקא ב... אני חושב שזה נותן לנו את כל הבתים של העיר. כל הבתים של העיר שמתרוממים על קו האופק, וזה היה מאוד מאוד נכון. יש לנו נטייה בתור צלמים, הרבה פעמים יותר מדי להכניס דברים למרכז. ודווקא התמונות המעניינות הרבה פעמים כאלה שאתה לא מכניס את האובייקט, את האובייקט המרכזי שלך למרכז הפריים, אלא אתה מחליט לשים אותו באיזה פינה של הפריים, וזה נותן, זה מוסיף, זה נכון. רוני? יש כאן עוד משהו נכון מבחינת צילום, יש כאן שליש ושני שליש. כן, יש כאן את השליש העליון והשני שליש התחתונים, שזה... כן, שזה גם מוסיף. זה חתך הזהב. כן. רבקה, מה רצית להגיד? אותו דבר. או, את רואה? אתם קוראים את המחשבות אחד של השני. בוא נמשיך. זה וידאו של מלכה. גמרנו עם מיכאל, אנחנו הגענו למלכה. אוקיי, מישהו רוצה להתייחס לוידאו? וואי, וידאו מעולה. וידאו מאוד יפה, ויש כאן... וכאן יש את הכוח של הלונג שוט, כי הרקע הזה של הנהר השוצף קוצף הזה מוסיף המון לדרמה של הפריים, נכון? יש המון דרמה, יש המון מתח בפריים הזה של האנשים שעוברים על הגשר הרעוע, עם הבקר והסוסים, תמונה מאוד יפה. מקבלים כאן את הרושם כאילו שזה סרט, מתוך סרט לקוח.
כן, נו, מלכה מטיילת במקומות יפים, ואז היא מצלמת, זה אוקיי. מלכה טיילה בכל העולם, מלכה, נהדר. כן, וגם מלכה יש לה עין ורגישות לפריימים. היא מעצבת מאוד מאוד יפה פריימים. טוב, בוא נמשיך. מה אתם אומרים על הפריים הזה של מלכה? וואו, גם יפה, וואו, וואו, וואו. יופי. כאן, תשימו לב כמה האקסטרים לונג שוט הוא משמעותי. וואו, וואו. בגלל שכאן יש את המפל, אני לא יודע איזה מפל זה, נראה לי שזה באיסלנד או משהו. איסלנד, נכון. זה המפל הוא באיסלנד. זה איסלנד, אבל תראו כמה כאן הדמויות הקטנות, דווקא זה שהן קטנות, הן מוסיפות המון כוח והמון דרמה, כי יש כאן... גם בגלל הצבעוניות שלהם. כן, וכאן זה בגלל, כאילו, עוד פעם, הקטע הזה של האדם מול איתני הטבע. נכון, זה על רקע המים, זה כל כך... על רקע המים, על רקע המים, וכל הכוח של התמונה כאן הוא באקסטרים לונג שוט. האקסטרים לונג שוט נותן לנו כאן המון המון כוח לצילום. רוני, זה תמונה לתערוכה, לדעתי. כן, אוקיי. וגם גם המפל והמים הם מהווים רקע, הם לבנים בגלל הקצף, והם רקע מאוד מאוד יפה לדמויות שעומדות שם על הסלע. רוני. כן. זה לתערוכה. אנחנו לא שמים לב שבצד שמאל למטה יש גם דמויות. נכון. יודע, נכון, יש את הדמויות שמצד שמאל למטה, ויחד עם זה, הדמויות הדומיננטיות הן הדמויות שעומדות קרוב למפל, כי שם הדרמה, הדרמה היא על הקו הזה, אנחנו העיניים שלנו הולכות אל המקום של הדרמה, אלה עוד שהולכים על הדרך, בסדר, הולכים על הדרך, אני אדיש אליהם, אבל אני קצת דואג ומודאג מהאנשים שעומדים ממש על הקו של המצוק. אל תדאג, יש שם מעקה. אוקיי, לא, אבל אני אומר כאילו, מה זה מעורר בנו בתור צופים? העין שלנו הולכת כאן למקום, כאילו המקום היותר מסוכן. דרמה, דרמה. העין הולכת, וזה גם מה שמכניס את האלמנט של הדרמה ושל המתח לתוך התמונה. יש גם מצד שמאל למעלה, יש גם דמות של אדם. אוקיי, עכשיו צריך לזכור גם שהצלם, יכול להחליט לצלם את המחזה הזה מכל מיני זוויות. אני בטוח שחלק גדול מהאנשים האלה בכלל לא צילמו מהמקום של מלכה, אלא התקרבו למעקה וצילמו את המים מהמעקה, כי הם אמרו, אנשים לא מעניינים אותנו, מה שמעניין אותנו זה מים. עכשיו, מה שמלכה עשתה, היא מצלמת את הלונג שוט, את האקסטרים לונג שוט של האנשים עם המים, ואז יש לה גם אמירה. מה האמירה של מלכה? קטנו את האדם מול איתני הטבע, ואז אנחנו דרך האקסטרים לונג שוט גם אומרים משהו, ולא רק מצלמים מים, ואומרים איזה יופי, צילמנו מים. נכון, נכון. רוני, זה תמונה לתערוכה. אוקיי, בוא נמשיך. וזאת גם תמונה של מלכה. מי שרוצה להתייחס? אוקיי. תמונה טובה, יש לנו כאן לונג שוט של ערימות של חציר, גלגלים של חציר שבכל זאת. יש כאן קומפוזיציה מאוד מעניינת של הערימות חציר האלה בשדה. ואני אומר שאם הייתה לי כאן דמות אנושית בשדה, זה היה מוסיף הרבה. עוד פעם אנושית. כן. זה לא, זה גם יכולה להיות איזה פרה. גם, כן, בעל חיים. כן, משהו שהיה מכניס לי, אבל התמונה כשלעצמה היא תמונה מאוד יפה, להגיד. וזאת תמונה של מלכה גם. וואו, זה יפה. וואו, גם זה יפה. אוקיי. כן. זאת אומרת, גם כאן יש לנו את התמונה הזאת של הסירות, וכאן... יש כאן דמויות במרחוק. נכון, הדמויות האלה שרואים אותן מצד ימין, מוסיפות המון לתמונה, הן מאוד משמעותיות בתמונה. וואו, לוקח לנו זמן עד שאנחנו מבחינים בהם. וואו, קשה לראות. אבל ברגע שאנחנו מבחינים בהם, אז זה מוסיף המון, ונראה לי שמלכה באמת התכוונה שנראה גם את הדמויות האנושיות הקטנות האלה, על הרקע של הים ושל הסלעים החומים האלה. וגם הסירות שלמטה, זאת אומרת, הסירות שלמטה יוצרות קומפוזיציה מאוד יפה
כל ה... מקסים, מקסים. מאוד טובה, נכון? כן. גם כאן אנחנו רואים את הכוח של האקסטרים לונג שוט, נכון? גם כאן האקסטרים לונג שוט עם הים והגלים והאדמה החומה הזאת והדמויות הקטנות כמו נמלים ברקע. איפה הדמות? זה באיסלנד כנראה. כן. חייב להיות. אוקיי. והגענו לוידאו של מרים. בואו נראה את הוידאו של מרים. הם רוקדים? מרים, תשים אליהם מוזיקה שירקדו. טוב. אוקיי. אוקיי, מי שרוצה להתייחס? לשוט שמרים עשתה. טוב, אפשר להגיד שבעצם הלונג שוט הוא בהתחלה. הפריים הזה זה הפריים של הלונג שוט. אחרי זה רואים את הדמויות שיותר קרובות למצלמה. אני חושב שבמקרה של תנועת מצלמה, מאוד חשוב כיוון תנועת המצלמה. ואם עושים מימין לשמאל, כדאי לעשות גם משמאל לימין, אני חושב שכאן, אם עושים משמאל לימין, אז כדאי לעשות גם מימין לשמאל, אני חושב שכאן הכיוון הטוב הוא מימין לשמאל. זאת אומרת, היא עושה את זה מהדמויות הרחוקות לדמויות האלה, ואני חושב שאלה הדמויות המעניינות, זה גבר ואישה שרוקדים, זאת הדמות המעניינת, יותר מהדמויות האחרות, ומהבחינה הזאת, תנועת המצלמה הייתה יותר טובה אם היא הייתה נעשית כיוון הפוך. דבר נוסף, מה שאני רוצה להגיד זה כזה דבר, אנחנו רואים שהיא עושה תנועת מצלמה. עכשיו, היא עושה תנועת מצלמה על כמה דברים, וזו תנועת מצלמה די ארוכה. עכשיו, מה שהיא עושה זה, היא עושה תנועת מצלמה, ואז היא נעצרת על זה, ממשיכה תנועת מצלמה ונעצרת על זה, זאת אומרת, המהירות של תנועת המצלמה היא לא אחידה. אני חושב שכשעושים תנועת מצלמה, צריך לעשות תנועת מצלמה במהירות פחות או יותר אחידה, ולא לעצור באמצע. אוקיי, לא לעצור באמצע, ואם לעצור, לעצור למספיק זמן, שאפשר יהיה לחתוך בצורה, נגיד, לחלק את זה ליותר משוט אחד, נגיד. נגיד מכאן עד כאן, וכאן לעצור ולהישאר קצת, אבל היא משתעה נגיד איזה שתי שניות על הדמויות האלה, והיא ממשיכה בדרך. עכשיו, ההשתעויות האלה באמצע הן לא נכונות, ואז יכול להיות שהיה כדאי לפרק את זה ליותר משוט אחד, ולא לצלם את הכל בשוט אחד. זה לגבי הטכניקה של תנועת המצלמה. יכול להיות שהיה כדאי לצלם את הכל בשוט סטטי, אני לא יודע, בשוטים סטטיים, נגיד פריים כזה. עכשיו, הדמות הזאת היא הכי לא ברורה מכל הדמויות האלה, והיא גם הכי פחות מעניינת, בגלל שיכול להיות שהזווית כאן היא זווית לא נכונה לצילום של הדמות הזאת. אז יכול להיות שעל שתי הדמויות האלה היה צריך לעצור את הצילום. ואז זה אומר שהשוט היה צריך להיות מהדמויות האלה אל הדמויות שרוקדות, נגיד אל הדמויות האלה, נגיד ולסיים באלה. טוב, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? הלו. זה אבל מספיק ארוך שאפשר לחתוך. כאן אני לא יכולה לחתוך במצלמה. אוקיי. לא, אני אומר לחלק את זה ליותר משוט אחד אולי. במקום לעשות שוטים ארוכים מדי, אז לחלק את זה לשני שוטים או שלושה שוטים. זה צולם במיני טיווי. לא, זה באייפון. אוקיי, בואו נמשיך. כאן מרים, מי שרוצה, זה צילום של מרים מתוך מכונית, מתוך אוטובוס. והשאלה שלי, מרים, היא אלייך, בעצם מה האלמנט המעניין פה? כאילו, מה מצאת בתמונה הזאת שגרם לך... גם,
גם הנוף מרחוק וגם המכוניות שכולן באותו הכיוון כאילו על ההרים. אוקיי. טוב, תראי, התמונה הזאת מהבחינה הזאת היא תמונה מאוד די סטנדרטית של אוטובוס נוסע על כביש וצילום מאוד, כאילו אני לא מוצא איזה משהו מעניין בפריים הזה. מישהו רוצה להגיד משהו? יש אנשים? נראה לי שכולם הלכו להכין ארוחת אנחנו פה. מה זה השחור הזה שם למעלה? יש אנשים, הכל בסדר. אוקיי, אוקיי, אז אני נרגעתי. מרים, אני לא מוצא כאן איזה משהו מעניין, אבל אולי, אבל אולי אחרים ימצאו. וכאן יש תמונה מאחד הזה. עכשיו כאן, השאלה שלי אלייך, מרים, מה, איפה כאן החלק המעניין בתמונה? הפריים הוא פריים סביר, אבל מה הדבר שדומיננטי לדעתך מבחינת ה... האנשים מתקרבים אליי, אני עומדת די רחוק. אוקיי, בסדר, אוקיי, אוקיי. בסדר, הם מתקרבים אלייך, אין כאן איזה אלמנט שככה אנחנו רואים אותנו ואותו ותופס אותנו. הפריים כשלעצמו הוא פריים טוב, זה מאוד ברור שזה כיכר תיירותית ואלה תיירים שמטיילים בכיכר והולכים וזה, אבל מבחינת הסיפור, אין כאן איזה סיפור שגורם לנו להרגיש משהו מיוחד, אבל בקטע של לתעד טיול, כמו שאנחנו מתעדים טיולים... במרחק שאני עמדתי, אוקיי. אז הנקודת המגוס כאן זה הצטלם בצורה כזאת, זה כאילו היה רחב, אבל במצלמה ראיתי את המשולש. אוקיי. בסדר, תראי, התמונה היא טובה, אני לא אומר שהתמונה לא טובה, אני אומר שהתמונה היא טובה, אני אומר שחסר לי איזה אלמנט של, שיהיה לי מעניין, ש, את מבינה? שיהיה לי, שהעין שלי תגיד וואו או משהו כזה. טוב, בואו נמשיך. והגענו לאליזה. מי שרוצה להתייחס לתמונה שאליזה צילמה? טוב, עכשיו אני עובדת לזום אחר. אוקיי, אני חושב שהתמונה הזאת היא לא מאוזנת מבחינת הפריים שלה. זאת אומרת, הדבר המרכזי בתמונה זה האדם החרדי, האיש החרדי שמתנדנד שם במרחק. אני חושב שיש משהו לא מאוזן מבחינת איך שהפריים מעוצב. אין כאן תפקיד, כאילו המצלמה יותר מדי נוטה כלפי מטה, אולי כי את פוחדת שהוא יראה שאת מצלמת אותו, ובגלל זה יש... החלק הראשוני פשוט בולט מדי. כן, אוקיי, ויש הרגשה, לא יודע, הוא קצת הולך לאיבוד, הדמות שלו הולכת לאיבוד, יש משהו לא מאוזן בפריים הזה. אני חושבת שהיא לא התמקדה באיש, היא הייתה צריכה להתמקד בו ולעמוד במקום אחר. אני חושב שכאילו המיקום באמת צריך היה מיקום או להטות את המצלמה כלפי מעלה. במקרה הזה נראה לי שבעצם תמונה יותר חזקה הייתה כמובן תמונה לא מרחוק אלא תמונה מקרוב. כאן בקטע הזה מאוד מאוד ברור לנו שהמרחק הוא לא יתרון. זאת אומרת אין את הכוח הזה שיש לאקסטרים לונג שוט, כמו בתמונה של מלכה, או בתמונה שראינו את הציפור אצל יעל, או כשראינו את הסוס עם הרוכב שלו ממרחק, היה כוח למרחק. כאן אין כוח למרחק, אלא יש יותר את ההרגשה שהצלם לא רצה שיראו אותו, בגלל זה הוא צילם ממרחק. זאת אומרת, אין כאן את המרחק בתור כוח. בואו נמשיך. מי שרוצה להתייחס לתמונה הזאת, ואני חושב שמה שאמרתי לגבי התמונה הקודמת הוא טוב גם לגבי התמונה הזאת, יש את ההרגשה שהצלם מצלם מרחוק, כי הוא פשוט מצלם מרחוק, כי לא נעים לו להתקרב ולצלם מקרוב. לא, פה היא הייתה צריכה לרדת אולי קצת, זאת אומרת לי התקופת. כן, אבל אני אומר שאין כאן כוח לרקע. הרקע כאן... הוא לא משרת אותנו במובן של כוח, כמו נגיד ים או ערים, או
יש כאן מרצפות, יש כאן בן אדם שנמצא באיזה גן ציבורי, והסיבה שמצלמים אותו מרחוק היא פשוט לא נעים לצלם אותו מקרוב, זה הכל. לא, לא, לא. לא, אליזה לה. לא, במקרה זה לא. הרי הדמות הזאת היא הרבה יותר טובה כשמצלמים אותה מקרוב. אין כאן איזה אלמנט של אדם על רקע איתני הטבע, או, מש, או איזה אלמנט שנותן לנו עוצמה לרקע. הרקע זה רקע של מרצפות ובלטות, ואין גם אלמנט של קומפוזיציה, זאת אומרת, הקומפוזיציה כאן גם כן, יש איזה משהו לא מאוזן בקומפוזיציה. אוי. אוי. בואו נמשיך. זאת תמונה של אליזה גם. מי שרוצה להתייחס? יפה. פה זה כבר יותר, פה זה כבר יותר. נכון, התמונה הזאת יותר טובה. הבן אדם הקשיש שהולך עם המקל, יש בו משהו מאוד מאוד יפה. יחד עם זה, אני הייתי מטה את המצלמה קצת יותר כלפי מעלה. יחד עם זה, יש יותר מדי מהחלק התחתון, והטיה של המצלמה כלפי מעלה הייתה מבליטה את הדמות של הקשיש. אני אגיד יותר מזה. יכול להיות שהיה צריך לצלם אותו מהצד ולא מאחורה, כי יש לנו כאן קשיש שהולך עם מקל, יכול להיות שהפריים היפה, אני מדבר על הקטע שצלם מאוד מאוד חשוב איך הוא מתמקם, אני חושב שהפריים, יכול להיות שהפריים היפה היה אם היו תופסים אותו מהצד. אתה צריכה לקחת את הזקן ולהזיז אותו קצת שמאלה. לא, היא הייתה צריכה, אני חושב שמיקום אחר היה נותן לנו תמונה יותר טובה של ה... אולי לעמוד בשביל הזה השמאלי, בקצה שלו, ואז... נכון, אבל זה לא קל לנו, את יודעת, ללכת, זה... הרי אליזה, את מצלמת את זה כשאת עושה את הטיול הליכה שלך, נכון, אליזה? נכון. זה לא שאת יוצאת במיוחד לתפוס תמונות, את אומרת, אני אלך ואם יהיה... אני אלך ואם יהיה משהו, אז אני אתפוס. עכשיו, אליזה, כשאת מצלמת, את חושבת איפה להתמקם כדי לצלם? מה זה הרעש הזה שם? תסגור, תסגור, תסגור. זה בלתי נתפס. מי זה, באמת? אהוד אולי? היא כמוך יודע כמה קשה לעבוד. טוב, אני קיביתי את כולם. הבקשה שלי היא שמי שרוצה לדבר, שידליק את המיקרופון שלו, בסדר? טוב, אליזה, אני שאלתי אותך אם כשאת יוצאת לשטח, את גם לפעמים חושבת איפה כדאי לך לעמוד כדי לצלם תמונה, או שאת אומרת, הנה, במקרה משהו עובר לי מול העיניים, אני אצלם אותו. איך הראש עובד, אליזה? תפתחי את המיקרופון. טוב, בואו נמשיך. מי שרוצה לדבר, שיפתח את המיקרופון שלו. אליזה, שאלתי שאלה, את יכולה כאילו... טוב, בואו נמשיך. והגענו לציפי. מי שרוצה להתייחס לתמונה של ציפי? טוב, המרכז פה זה השקיעה היפה. נכון. השקיעה היפה ו... כמו שראינו, גם בתמונה של מיכאל היה את הקטע הזה, שהייתה לו החלטה אומנותית שהוא לקח, מיכאל. מיכאל לקח החלטה לשים את השמש בחלק הימני של הפריים, את ההחלטה מאוד נכונה. מה ההחלטה המרכזית שציפי קיבלה כאן בתמונה? זה גם קצת ימין, לא לגמרי מרכז. גם ימין, אבל מה הדבר המרכזי שהיא קיבלה? היא החליטה החלטה לשים את, את השמש איפה? למטה. בחלק התחתון של הפריים. ואמי, את חושבת שההחלטה הזאת היא החלטה נכונה? מצוינת, מצוינת. נכון, החלטה מצוינת. מאוד נכונה. בגלל, השמש הזו נכון, מקרינה על כל התמונה. נכון, בגלל שהגוונים של העננים כאן, ציפי אמרה, הגוונים של העננים כאן זה הם השחקן המרכזי. כמו ציור, זה נראה כמו ציור. נכון, וההחלטה... לשים כאילו בחלק המרכזי של התמונה הרבה שמיים, היא החלטה מאוד נכונה. כי יש כאן צבעוניות מדהימה בתמונה. בגלל שהעננים מאוד מוסיפים. נכון. תראו, אצל מיכאל התמונה גם הייתה מאוד טובה, אבל אצל מיכאל, מיכאל אמר, אני רוצה שהעיר, שהבתים של העיר יהיו שחקן מרכזי בתמונה.
ואז הבתים של העיר, גם החלק, מיכאל הלך יותר על הקטע של החלק שהשמש מאירה והבתים, והחלק הכהה היה חלק שממש כבר, הבתים היו כבר כהים נורא. אבל אצל מיכאל השמיים היו שונים. נכון, כן. אני לא אומר את זה בתור ביקורת, אני אומר את זה להגיד שבכל סיטואציה צלם צריך לקבל החלטה, ואנחנו בתור צופים צריכים להבין למה הוא החליט ככה. נכון. עכשיו, זה האופן שהצלם מתקשר איתנו. אז כאן אנחנו אומרים, ההחלטה של ציפי הייתה החלטה מאוד נכונה, אנחנו רואים את השמיים, רואים שמיים מאוד יפים באמת. טוב, בואו נמשיך. ציפי, זה מהבית שלך, ציפי? בוואי, לא. טוב. ציפי נודדת מבית לבית. אמי, אם יש לך שקיעה יפה אצלך מהבית, ציפי תבוא אליי. אוקיי. וזאת גם תמונה של ציפי. מי שרוצה להתייחס לתמונה? לעומת התמונה הקודמת, זה משעמם. אוקיי, מה שאני רוצה להגיד זה שכאן האלמנט של המרחק מהדמות, לא בטוח שהוא נותן כוח לתמונה. זאת אומרת, כשאני מסתכל, יש כאן איזה אלמנט של משחק יפה בין הרקע מצד ימין, הציפור והפרחים, יש את הדמות מצד שמאל של הבן אדם עם שני הכלבים, אני מנסה כאילו להבין אם יש קשר בין האחו הזה לבין הדמות עם הכלבים. עכשיו, אבל אני לא בטוח שכאן המרחק מהדמות משחק לטובתה. אני רגע רוצה להתקרב לדמות, ויכול להיות שדווקא אם זה היה המרחק, אז התמונה הייתה יותר טובה. נהדרת. נכון, עכשיו התמונה היא יותר טובה, ואת כאן... לא, גם הפרחים מושכים נורא את תשומת הלב, ואנחנו רואים שהבן אדם עם הכלבים ימשוך תשומת לב. אוקיי, בכל אופן, מה שאני רוצה כאילו להגיד, שכאן המרחק מהדמות לא נותן כוח לתמונה, לטעמי. יש פה משהו שהדמות הולכת בתוך שביל צר, כי סוגרים אותה, הפרחים מצד אחד והמשאית חונית מצד שני, כן. אז זה נותן איזו תחושת אורך כזאת. עומק. אוקיי. דרך אגב, יש גם את הקטע הזה שהעיר האפרורית, והדרך קצת להכניס צבע לעיר היא... לשים את הדבר המלאכותי הזה של ציורים ואיזה ציפור, ואז כאילו הכנסנו קצת טבע לעיר. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, ציפי אוהבת לצלם שקיעות. אני אומר ש... תשמעו, שקיעות זה דבר נחמד, אבל בשלב מסוים זה כבר מתחיל להיות קצת אובר. עכשיו, וכשמצלמים לונג שוטים, אז צילומי שקיעה זה צילום קלאסי ללונג שוט, רק בשלב מסוים אתה אומר עוד שקיעה ועוד שקיעה, אז גם השקיעות... אבל היו... אתה צריך להתייחס אל התמונה, לא אל... נכון, נכון, אני כן מתייחס גם אל הנושא, כי אני חושב שיש לנו לפעמים נטייה יותר מדי גדולה לצלם עוד שקיעה ועוד שקיעה ועוד שקיעה. אז למה הראית שתי שקיעות שלי? היית בוחר משהו אחר. אוקיי, עכשיו, כי אני חושב שהשקיעות שלך היו הדבר הדומיננטי בצילומים, בלונג שוטים. עכשיו, בכל אופן כאן, אם אנחנו מסתכלים על הצילום הזה, אז אפשר להגיד שבעצם יש כאן את הסימנים של הקרניים של השמש, שמכניסים אפקט של אור מאוד מאוד יפה. גם העננים הם נכנסים לשמש. יחד עם זאת, לפנים, אנחנו, כאילו, האנשים והחול הם קצת קהים מדי מהבחינה הזאת, הם מאוד חשובים. אבל המתרחצים במים גם מוסיפים, זה יפה. כן, התמונה היא תמונה טובה. כן. אנחנו נצטרך, טוב, בוא נמשיך. אוקיי, אז סיימנו עם ציפי והגענו לקובי. קובי, אתה איתנו? בוא נראה. כן. The Golden Bridge. אוקיי,
השוט הזה הוא שוט טוב, והשאלה שאני שואל את עצמי, האם השוט הזה עונה לנו על הת... יש, אני רגע רוצה להגיד משהו, יש את השוט כשלעצמו שהוא שוט טוב, והשאלה השנייה, האם השוט נאמן לתרגיל, מה אתם חושבים? לדעתי כן. אוקיי. הוא מצלם לרחוק, הוא לא מצלם קרוב למכונה. מה הוא מצלם מרחוק? את המשך הגשר, זה יפה. אוקיי. The Golden Bridge. נקודת המגוז משתנה כל פעם. אוקיי, זה נכון, אפשר להגיד שנקודת המגוז משתנה, יש את העמודים של הגשר, ואנחנו מצלמים בזווית כזאת, שרואים עמוד בתוך עמוד, ואז אפשר להגיד שהאקסטרים לונג שוט, כשהוא מתקרב אליו, הופך בהדרגה, ככה זה בווידאו. בווידאו אנחנו הרבה פעמים מצלמים, ויש מעברים בין אקסטרימים לזה, כי יש תנועת מצלמה. בסדר. והצבעוניות טובה, גשר לעומת השמיים, יפה פה. אוקיי. מי שרוצה להתייחס, תמונה של קובי. זה יפה מאוד, יפה מאוד, ואני חושבת שזה... אז יש לנו את הסירה, ויש לנו את הרקע של הטבע, ו... קוראים למפל. כן, כן, אוקיי. לא, זה לא מפל, שם בשלוגית, לא? אוקיי. מאחור יש מפל. זה מפל או שלוגית, קובי? מה זה שם? לא, זה באלסקה. זה הקרחונים. זה קרקרח, אנחנו יוצאים בסירות לעבר הקרחון, מגיעים עם סירות עד לקרחון. יש לך צילום שהתהפכתם? אני אומרת, יעל. טוב, אנחנו רואים שהמיקום נכון, אנחנו רואים גם שבבחינת המיקום של הסירה, יש כאן את האלמנט הזה שבעצם הסירה שטה שמאלה, ובאמת יש רווח יותר גדול בחלק השמאלי של הפריים. החלק הימני הוא יותר קצר, והחלק הזה הוא יותר ארוך. אמרנו שלכיוון שאליו יש את התנועה, אנחנו בדרך כלל עושים קצת רווח יותר גדול. הסירה היא בחלק התחתון של הפריים, שזה בסדר, בשליש התחתון, והיא חותרת כלפי האופק. ויש כאן את האלמנט הזה של האדם על רקע הטבע. שזה באמת, כשאנחנו מקטינים את הדמויות על רקע הטבע, זה נותן כוח לתמונה. יפה מאוד. הצבע, והצבע המאוד משמעותי של הסירה לעומת הרקע. כן, אוקיי. בוא נמשיך. וזאת גם תמונה של קובי. מי שרוצה להתייחס? גם זה יפה. זה עוד פעם שקיעה, אבל היא מבליטה את הדמויות. כן, עכשיו, נכון, כאן יש עוד פעם שקיעה. לא רואים את השמש. יש כאן את ה... יש כאן... האלמנט היפה כאן. הילד. נכון, האלמנט של הצלליות, והילד שרץ למים. הילד שרץ למים, ולידו כנראה אימא שלו ששומרת עליו, ששום דבר לא יקרה לו. והסבתא עומדת מאחורה. והסבתא עומדת ומשכיחה מרחוק, שגם לאימא לא יקרה שום דבר. וקובי הצלם עם המצלמה, משגיח עם המצלמה, שגם לסבתא לא יקרה שום דבר. דווקא הדמות של הסבתא שאתם אומרים היא מעניינת. כן, תמונה טובה. יש משהו בזווית צילום שעושה את... קודם כל, הדמויות מאוד מאוד... אני אוהבת את התנועת הזאת. יש את הרגעה שקובי התכופף כדי לצלם את זה, או שהוא ממש יושב, ובגלל שהוא יושב והתכופף, אז הוא השיג את הצלליות. אני רוצה להגיד משהו. כן, יעל. יש פה משהו מאוד יפה של הדמויות, הילד שמקפץ והאימא שהולכת והסבתא שעומדת. זה אוקיי. יוצר איזשהו כן. משהו אומנותי ודרמטי. כן, כן. נכון. זה גם כן שעה עם תאורה מאוד יפה, וההתכופפות של קובי היא זאת שהפכה את הדמויות לצלליות על הרקע של המים. איך אתה קובע שהוא התכופף? איך רואים שהוא התכופף? בגלל שזה, לא יודע, לי זה מאוד מאוד ברור, בגלל שאני רואה את הדמויות. אם הוא היה עומד,
אז הוא לא היה משיג את הדמויות כמו ש, כמו שהם כאן. זה מאוד ברור שהוא מאוד, הוא ירד לישיבה ממש כדי לצלם את זה. כן, קובי, אתה ירדת לישיבה? כן. החול, אם תסתכלו על החול, החול מאוד קרוב למצלמה. כן. וגם הדמויות, נגיד אם הוא היה עומד, אז נגיד הילד והאימא, בגלל שהחול הוא יותר גבוה, הילד והאימא, נגיד האימא, הראש של האימא לא היה יוצא על רקע השמיים. הכל היה נראה יותר כאילו צילום מלמעלה. אבל כאן מאוד בולט הקטע שהוא צילם מזווית נמוכה. גם הסבתא שעומדת וכל החלק העליון של הגוף שלה על רקע השמיים, רק בהתכופפות אפשר כאילו להשיג את, את הרקע של השמיים בצורה הזאת. טוב, אוקיי, בוא נמשיך. וזאת גם תמונה של קובי. מי שרוצה להתייחס? תמונה מצוינת. מה זה? ליאגרה פולס, איזה יופי. זה באמריקה, זה מחנה ניאגרה, מהקומה 48 של מלון הילטון ממול, ומי שעומד בניאגרה, הייתי בניאגרה, לא מבין מאיפה, בניאגרה, לא מבין מאיפה המים מגיעים. רק כשאתה עולה לאוויר, אתה מבין בכלל מאיפה מגיעים המים. וזה פשוט נותן מימד, מימד אחר. וזה היה שעת בוקר, והקשת, הקשת עם הצבעים. המים מגיעים מהאגם, אני מבינה. לא אגם, זה נהר. מים מגיעים מהים. הים. זה לא ים, זה אגם. זה מים מתוקים. אוקיי, הניאגרה, זאת אומרת, איפה הים? זה ים? זה ים מלמעלה. המים נשפחים מתוך הים למפל. ים או... מה, המים, לא הבנתי, הניאגרה זה מפלים של איזה נהר? זה בקנדה, זה מפלי הניאגרה. אוקיי. זה אגם, זה לא נהר בדיוק, זה אגם. אוקיי. טוב. זה פשוט מדהים. אוקיי. מה, כאילו המים זורמים פנימה לתוך היבשה? המים זורמים. זה לא מים של הים, זה לא ים. הם נופלים פנימה למפל הזה וממשיכים הלאה בתוך נהר. אוקיי, נהר שזורם פנימה. אוקיי. יש לנו סרט בווידאו, אם תוכלו לראות צילמנו. בסדר, טוב, בכל אופן... זה באמת ימה, כן, ימת עירית אונטריו. זה לא מחובר לים. אוקיי, בואו נתייחס רגע לתמונה. המפל מושך את כל תשומת הלב שלנו. אבל יש פה באמצע אבן כמו דמות, אתה שם לב, רוני? תראי, אני רוצה לכוון אתכם, אני רוצה רק להגיד משהו שאני חושב שבחלק התחתון רואים ממש את הטיילת, יש שם טיילת עם דמויות. כן, נכון. אני חושב שהתמונה הזאת היה לה יותר כוח, אם החלק התחתון היה קצת פחות כהה, והיינו רואים בצורה יותר ברורה את הטיילת ואת הדמויות, מה שקורה זה, יש קונטרסט מאוד גדול בין הבוהק של המפל, ואז הם יוצא, ואז החלק התחתון יוצא קצת כהה. אני חושב שזה מאוד משמעותי לראות את הטיילת, כי אנשים נראים ממש כמו נמלים לאורך הטיילת, ואני חושב שהטיילת עם האנשים נותנת הרבה כוח לתמונה. זאת אומרת, במובן שיש מתח כזה בין המפל, לבין הנמלים האלה שהולכות שם על הטיילת, הם הולכים קצת לאיבוד בגלל שזה נורא נורא כ... יכול להיות שבשעות אחרות של היום, אז יש תאורה יותר טובה גם על הדמויות האלה של האנשים, אבל התמונה היא חזקה, התמונה היא תמונה... ממש, מאוד ממש יפה. זה שהוא תפס את הקשת גם מאוד יפה. כן, קשת, אני גם רציתי להגיד שיש קשת. כן, התמונה היא טובה. תמונה חזקה. אוקיי, בוא נמשיך. זה וידאו של רבקה. בוא נראה את הוידאו של רבקה. מי שרוצה להתייחס לוידאו הזה?
זה יפה מאוד, יפה, מקומה גבוהה, מהבית שלך, רבקה, צילמת? זה מאוד יפה. רבקה, תפתחי את המיקרופון שלך. אמי שאלה אותך שאלה. אני גם חושב שהווידאו הזה מאוד יפה. הכיכר הזאת, הירוקה, בתוך המרחב האפור הזה של העיר, יש בה משהו, היא מאוד מאוד מושכת את תשומת הלב, וסביב הכיכר הזאת יש התרחשות. נאמר, אם רבקה קודם אמרה על התמונה של, על השוט של קרמלה, של מלכה, שהוא נראה כמו שוט מסרט קולנוע, גם השוט הזה, יש בו משהו מאוד מאוד קולנועי. יש בחלק התחתון שלו את רוכב האופניים. נכון? כן. ואני כשאני ראיתי את זה, אני הרגשתי כמו בסרט מתח, מה הולך לקרות לו? מה הולך לקרות לו? אז זהו, כל הזמן יש הרגע, ואתה תקרה פה התאונה. נכון, לא, אבל יש משהו קולנועי. גם כל ה... עכשיו, הפריים הזה הוא פריים מאוד יפה. יש כאן משהו דרמטי בכיכר הזאת, עם הרוכבי אופניים והמכוניות. יש גם אופן בגר. זה צולם מדיור מוגן בגני תקווה, מקומה 8. קומה 8. תגידי, אבל רבקה, למה את עשית בקומה 8 בדיור מוגן? אני מבקרת שם חברות. אוקיי. נו, אז יופי. יש לך חברות בקומות הכי גבוהות. טוב, בוא נמשיך. זה מעניין הקטע הזה של ההתנהלות של המכוניות בתוך הכיכר. כן, מאוד. כן, יש משהו מעניין בדינמיקה הזאת. כן, וכאן יש גם את הכוח של הלונג שוט, זאת אומרת... זה כמו משחק ילדים. כן, יש כאן משהו מעניין. כן, יש כאן משהו מעניין בכוח של הלונג שוט. הלונג שוט כאן הוא יפה. הוא קצת מקביל לצילום מרחפן אפילו, כשרואים, אומרים לנו מתמונת על, התרחשות או משהו. אוקיי. נכון. זה שוט טוב. יופי, רבקה, כל הכבוד. זה צילום של רבקה. מה אתם חושבים על הצילום של רבקה? מצוין. זה יפה, גם זה יפה, וואו. אוקיי, תגידו, מה הדבר המרכזי שתופס את תשומת הלב? האישה שהולכת עם המעילה ברוד. נכון, ותראו כמה שהיא קטנה. ולמרות שהיא קטנה, כמעט מיד העיניים שלנו הולכות אליה, הרי מי זאת האישה הזאת שהולכת... או שהיא בוורוד. כן, אבל... זה גם כאילו מבוים, רוני, כי גם המדרכה הזאת שהיא הולכת... רבקה רצתה לספר לכם שזאת החברה שלה מקומה 8, היא אמרה לה, תרדי למטה. אתם נשים מעיל ורוד, תלכי על השביל הלבן. אוקיי. טוב, אני גם מסתכלת איך היא חוצה את הכביש, אם זה באמצע הכביש היא הולכת. לא, לא, רגע, היא על המדרכה. היא על המדרכה, אבל היא הולכת על המדרכה. אבל המדרכה נגמרת במשולש כזה. נכון, היא נגמרת. עכשיו היא, עכשיו צריך לצלם אותה. אוקיי, ואז היא כאילו גוררת איתה איזו מזוודה. עכשיו, בגלל שהאישה הזאת במרכז, זה מאוד מאוד ברור שרבקה התכוונה שהיא תתפוס מקום מרכזי, והיא באמת תופסת מקום מרכזי מבחינת תשומת הלב שהיא משיגה מאיתנו, והדמות הקטנה שלה בעיר הגדולה, בחלל הזה, והיא נראית קצת איזה סוג של אאוטסיידרית כזאת, היא הולכת לכיוון הכביש, אין שם אפילו מעבר חצייה, לא ברור. זה מה שאני אומרת, זה מפחיד איך היא הולכת. האם היא הולכת? טוב, בכל אופן... ואני הולכת בכלל. בכל אופן, כאן רבקה ממש הצליחה להראות לנו את הכוח של האקסטרים לונג שוט. הרי האקסטרים לונג שוט הזה נותן את כל העוצמה לתמונה. כי אם היינו רואים את האישה הזאת בגדול, נגיד, מקרוב, לא היה לזה את העוצמה שיש לזה בתוך האקסטרים לונג שוט. טוב, רבקה, את רוצה להגיד משהו להגנתך? אני רציתי להגיד שזה צולם מעל גשר, מעל ז'בוטינסקי. תגידי, אבל איך קלטת את האישה הזאת? פתאום ראית אותה וזה מצא חן בעינייך? כן. אוקיי. והייתה רוח איומה. כן. וגשם, ואמרתי לה, גשר
פתאום גיליתי שאפשר לעלות עליו, לא ידעתי. אוקיי. אז רבקה, זאת תמונה מאוד טובה, אבל אני חושב שגם צריך לקחת אותה בחשבון לתערוכה. זאת רגע, תמונה חזקה. רבקה, זה גם כן מהדיור המוגן? לא, לא, זה היא אמרה מגשר. לא, אבל זה חברה של רבקה. אוקיי. אוקיי, זה גשר, זה גשר. רבקה, לאיפה שאת הולכת, תהיי בריאה. משהו עוד. טוב, האישה הזאת, רק לידיעתכם, היא לא הייתה חברה של רבקה, אבל עכשיו היא כבר חברה. כי רבקה מיירה מהים האלה. טוב, אוקיי, בוא נמשיך. וזאת היא תמונה של רבקה באחד הטיולים שלה. מי שרוצה להתייחס? מי שרוצה להתייחס? נכון, נכון, הנעליים קרובות, הנעליים קרובות, ואין כאן את האלמנט הזה של האקסטרים. לא רק זה, אני אגיד עוד דבר אחד. לטעמי, זה עניין של טעם כמובן, ולא צריכים להסכים איתי, יש לפעמים את הקטע שתמונה נראית מבוימת מדי. היא כאילו מנסה להאכיל אותך בכפית באיזה מסר, של נעליים ריקות מול הנוף הפראי, כאילו רוצים להגיד משהו, איזה מסר על הליכה, או זה. עכשיו, זה יותר מדי מבוים, זאת אומרת... לא, רוני, לא, אני מצאתי את הנעליים ככה. זה לא נעליים שלך, רבקה? לא, זה נעליים שהיו שם. אוקיי, הבנתי. ואיפה בא לנעליים? האם שנעליים ככה? הבנתי, לא, אבל רחל שאלה איפה הבעלים של הנעליים האלה, איפה הוא היה? לא תוכל לחפש אותו. אין, לא היה אף אחד, רק את הנעליים. אוי ויירי, אולי הוא קפץ? רבקה לאה, את לא התקפצת. אולי מישהו יתאבד. אתם רואים כבר, יש לנו סיפור מאחורי התמונה. לא ניגשת לחומה הזאת לראות קצת מה קורה מעבר לחומה? אולי צריך להציל מישהו. טוב, בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד זה, אני לא ידעתי את זה רבקה, זה נראה לי שכאילו שמת את, נראה כאילו הנחת את הנעליים בכוונה בצורה הזאת, בגלל זה אני אמרתי שזה נראה לי מבויה מדי. דבר נוסף, יכול להיות שפשוט היית צריכה להתרחק, אולי אם היית מצלמת אותה ממרחק של 10 מטרים, יכול להיות שהיה כאן איזה אפקט של משהו, או... בכל אופן, זה קרוב מדי מבחינת הזה. אבל תראי, הצילום מעניין, אני לא אומר שהצילום לא מעניין, רק הוא נראה נורא מבוים, לא יודע. הוא משדר איזה סוג של... שמו אותנו כאן בכוונה, הצלם שם אותנו כאן בכוונה כדי לצלם אותנו. אבל אני מבין שזה לא קרה ככה. טוב. אוקיי, ועד היום את לא יודעת של מי הנעליים. אה? אולי עמוד שם? אולי, נו, אז... טוב. לא, הרוח העיפה אותם כבר. כן. יש עוד תמונה שעל יד הנעליים יש גם בקבוק שתייה. כן, אבל אני, לדעתי אנחנו כבר סייעה. אני הבאתי את התמונה הזאת שלך. זאת גם תמונה של רבקה. גם כן מאוד יפה. אוקיי, מי שרוצה להתייחס לתמונה? גשרה מאוד, גשרה מאוד מעניינת. נבל. השמיים, הבתים, איזה צבע. יש כאן קומפוזיציה מאוד יפה עם הדמויות האנושיות. אני חושב שאם הדמויות האלה, היית תופסת אותן בהתחלת הגשר, יכול להיות שהיית משיגה אפקט מאוד מעניין של דמויות קטנות על הרקע של העיר, אבל הצילום הזה הוא צילום מאוד טוב. הוא צילום מאוד יפה, יש כאן תאורה מאוד טובה. איך הבתים קיבלו כזה צבע, רוני? מה זאת אומרת? הבית הקרוב זה קיר זכוכית, הקיר החיצוני שלו. העננים משתקפים... זה קיר זכוכית. כן, העננים משתקפים בחלונות. הבנתי, הבנתי, כן, כן. אני חושב שהצילום הזה הוא צילום מאוד טוב. מאוד טוב. איפה הגשר הזה נמצא? גשר הנבל, לא, זה לא בירושלים. על רחוב ז'בוטינסקי, לכיוון תחנת הרכבת שם, אני חושבת.
הקניון הגדול בפתח תקווה. מה שנראה לי גם, מה שנראה לי כאן, היא תפסה פריים מאוד טוב, יכול להיות, זה נראה אפילו שאת קצת מתכופפת כאן, כדי לתפוס את הגשר ואת האנשים, נראה לי ככה. או שפשוט הגשר, הם יורדים עכשיו, ואז את עומדת בחלק היותר נמוך שלו, ותפסת פריים מאוד טוב. זה פריים מאוד יפה, רבקה, גם התאורה כאן מאוד טובה. מאוד. התאורה פה ממש עושה את העבודה. יש כאן משהו דרמטי בעננים הכבדים האלה, נכון? והעיר המודרנית הזאת, יש הגשר, הכל נראה משהו עתידני כזה. אני כמעט עפתי מהגשר, כזאת רוח הייתה שם. כן, אוקיי. טוב. תמונה מאוד טובה. תודה. יש לנו כאן וידאו של ריילי, בואו נראה את הוידאו. רלי, את איתנו? כן. נחמד. זה מקסים, זה מקסים. זה סופו של כל זה מקסים. כמו סרט, ממש כמו סרט. חבל שהפסיקה הרוח, מה קרה כאן? נכון. לא, היא ממשיכה. נהדר. נהדר. ממש סרט אומנותי. זה וידאו מקסים, נכון? מקסים. וידאו מקסים. הקטע שהיא קלטה פתאום את הבלון הזה, איפה מצאת את הבלון הזה, רלי? אני הלכתי בבוקר לפארק, וכשחזרתי ראיתי פתאום בלון עף. התחלתי לצלם ואז הוא נעלם לי מאחורי המכונית, מהר סגרתי, וראיתי אותו עוד פעם והתחלתי לצלם, ואז הוא ממש עשה לי לום שוט, ברח לי. הבלון הזה שיתף איתך פעולה לגמרי. שפה משותפת. יצא לך שטוף. זה מה שלה מאוד יציבה. לא, בגלל שהוא היה לבן, בלט על המרצפות האדומות האלה. כן, והרוח הזאת היא מעיפה אותו ממש כאילו, יודעת מה? כאילו אני ניווטתי את זה. ממש ככה. אבל ראי מצלמת מאוד יציב, זה נורא יפה. תראו, בסרטי קולנוע, שוט כזה עושים רק באנימציה היום. וזה נראה כאילו ממש שוט שנעשה באנימציה, כי זה נראה ממש שהוא, המסלול שלו כל כך מתאים לצילום, למקום שהיא התמקמה, שזה ממש, זה שוט מקסים וזה שוט פיוטי. לא, מסברים כל מיני מעבררים בשביל ליצור אפקטים כאלה. היום עושים את זה באנימציה כבר, היום עושים גם עם חפצים אמיתיים, היום עושים אנימציה. ואת לא יכולה לדעת איך זה צולם הרבה פעמים. בכל אופן זה שוט מקסים. פשוט המיקום שלך כאן משהו. שוט יפהפה. טוב, בוא נמשיך. אוקיי, זה לונג שוט של ריילי. מי שרוצה להתייחס ללונג שוט? לונג שוט, באמת. גם כן יפה. זה לונג שוט. אוקיי, לטעמי יש קצת יותר מדי בחלק התחתון. אני רגע מגדיל אותו. נגיד קצת, לדעתי דווקא, נגיד, עם קצת פחות חלק תחתון ויותר חלק עליון, זה, אני חושב, איך הפריים הזה לטעמי יותר טוב, מה אתם אומרים? יותר ברור. כן, יש יותר, מבינים, רואים יותר טוב את הדמויות האלה, ועדיין הן נשארות לנו בלונג שוט, אבל הן תופסות, הורדתי אותן לשליש תחתון של הפריים, וזה איכשהו איזן את הפריים יותר. ככה זה לפני זה. שכל החלק, יש כאן חלק תחתון, מה שהיה צריך לעשות, היה צריך כאילו להטות את המצלמה כלפי מעלה, וקצת לחתוך את החלק התחתון, אבל מה שאני עכשיו עשיתי זה סוג של עריכה שצלמים עושים גם אחרי זה, זאת אומרת, היום אפשר לעשות את זה בלי בעיה, וכמעט כל תמונה שצלם מצלם היום עוברת איזו עריכה, אז כאילו אני הייתי עורך את זה בצורה הזאת. דרך אגב, מה שאני רוצה להגיד לכם זה שגם הצילומים שנשים בתערוכה, חלק מהם אני הייתי מציע קצת לערוך אותם,
איכשהו לסדר אותם קצת, כדי שמליחת הפריים יהיו יותר טובים, כי זה מאוד מקובל היום לעשות את הדברים האלה. טוב, בואו נמשיך. זאת גם תמונה, וגם בתמונה הזאת אני הייתי עושה את מה שאני קודם עשיתי, כי לדעתי חלק גדול מהרצפת עץ הזאת מיותר, הייתי עושה משהו כזה. לא, רוני, זה לא, לא? משנה. מה? זה נות... הרצפה נותנת את הלונג שוט. אוקיי, בסדר, אז כאן נשאיר את הלונג שוט. מה אתם חושבים על הפריים הזה? טובה. בסדר. אוקיי, פריים טוב. רואים את השניים האלה ממרחק, יושבים ליד הפסנתר. אני הייתי מציע, הייתי מציע גם לא להסתפק רק בצילום הזה, אלא לעשות כמה ניסיונות, וגם... עשיתי, עשיתי. צילמת גם במאוזן? עשיתי כל מיני תמונות שם, כן. לא זוכרת מה עשיתי, אבל עשיתי כמה תמונות. וזה הדבר שאת העדפת מכל התמונות? פשוט כן, לזרום עם הפסים של הדק הזה. עם הפסים של העץ. כן, של הדק. אוקיי, של הדק, אוקיי. בסדר. תמונה טובה. יש לנו כאן את הלונג שוט, יש כאן כוח ללונג שוט, כי זה מכניס אותם לחלל הזה בצורה כזאת של צורה טובה, יש כוח ללונג שוט. טוב, בואו נמשיך. וזאת היא התמונה השלישית של רגע. אוי, זה היה רחב מאוד. רחב מאוד והחולות שלה. כן. ופתאום אני רואה מישהו עומד ומצלם את ה... לא יודעת מה זה מצבה או מה. וזה פשוט, מה זה, ירדתי מהאופניים ועמדתי מאחוריו שלא יראה אותי, פתאום זה גם שלא יפסיק לצלם, כי לפעמים המצלמה שלי עד שהיא מחליטה לצלם. אוקיי. התמונה הזאת היא אותי משגעת, היא מדהימה בעיניי. כן, זו תמונה מאוד יפה. אני רוצה לנסות קצת להתקרב אליו, כי קצת להוציא את הצל, נגיד ככה, משהו כזה. איך זה עכשיו? גם נדע. אני אהבתי את המרחב. אתה אהבת את ה... והעץ הזה, מה זה שם? זה עץ? זה פסל, זה פסלים, זה מרחב של כל מיני פסלים. אוקיי. הם מאוד מעניינים, זה מקום מאוד מאוד יפה. זה, איפה זה, רלי? רחבנו ל... איך קוראים לזה? בואו ננסה לקרוא מה כתוב על המצבה. חבל על הזמן. תראי, רלי, אני חושב שבמקרה הזה נורא היה צריך לראות את זה ככה. אז היה צריך, אתה עשית לונג שוט, מה אני אעשה? לא, בסדר, בסדר, לא, אבל נגיד הפריים הזה... הנה, פה עכשיו רואים דווקא מה כתוב. כן, אני חושב שבצילום הזה חשוב שנראה... כן, אפשר... הרי מה קבור שם? את יודעת מה קבור שם? חבל על הזמן כתוב. נו, אז מי קבור שם? הזמן. הזמן קבור שם. איזה זאת יופי. זאת היא מצבה על הזמן, הלך הזמן. רלי, איפה זה באמת? זוכרת? זה בסידני אלי, מי סידני אלי אנחנו רחבנו, רחבנו. בכל השטח הזה, זה שטח של החולות והפולוניה. אז זה גם פסלים. זה פסל מדליק, הפסל הזה. כן, וזה ירוק, ויש חורף. גם הכיתוב הוא נורא משמעותי כאן, בלי הכיתוב... רעיון גדול. כן, בלי הכיתוב, בעצם המצבה הזאת זה פסל, בלי הכיתוב אתה יכול לחשוב... רק רגע, אני בין... רק רגע עסוקה שנייה, אני כבר חוזרת אליך בתיאבון. אוקיי. טוב, טוב, יפה, יפה מאוד. אני חושב שכאן במקרה הזה חייבים לראות מה כתוב על זה כדי... כן, כן, לא, פחדתי להתקרב שלא יראה אותי. כן, כן, אוקיי. טוב, אני... אני לא מבינה, אתה אומר שצריך להתרחק כדי שהדמות תהיה קטנה. מצד שני, אתה מקרב את התמונה ועושה אותו קרוב. אוקיי, אז אני רגע רוצה להתייחס למה שאת אומרת, אמי. מה שאני אומר זה כזה דבר, אני אומר שצריך סיבה ללונג שוט, אוקיי? צריך סיבה ללונג שוט. עכשיו כאן, כשאנחנו ראינו את זה בהתחלה, התמונה הזאת היא תמונה מאוד טובה, נכון? Yeah. הלונג שוט הזה הוא מאוד יפה ויזואלית, רק מה? בלונג שוט הזה אנחנו מאבדים את המשמעות של המצבה, כי הכתב
הוא קטן מדי. עכשיו, הצלם האומן כאן ניצב בפני דילמה. מה הוא רוצה? האם הוא רוצה את הלונג שוט היפה, או שיש משמעות מאוד גדולה לכתב של המצבה? ואם יש משמעות מאוד גדולה לכתב של המצבה, אז יכול להיות שהאקסטרים לונג שוט זה לא הזווית, זה לא גודל הפריים הנכון לתמונה הזאת. אם אנחנו רוצים שאנשים יראו גם את הפסל עצמו. מה את אומרת כאן? כאן צריך את, כאן עדיף הלונג שוט הזה או עדיף הקרוב יותר, אמי? הקרוב, אבל זה כבר תרגיל אחר, זה בסדר. נכון מאוד, אני מסכים איתך. ואנחנו בתור צלמים תמיד צריכים להחליט מה נכון לנו מבחינת הפריים. מה מעביר את, מה אנחנו אומרים כשאנחנו מצלמים ומה מעביר את המסר שלנו. לפי זה אנחנו מחליטים מה גודל הפריים. אמי, אני רגע רוצה להגיד משהו. זה נכון שנתתי תרגיל, אבל המטרה היא שאחר כך שתצלמו את הצילומים שלכם לא בשביל תרגילים, אז בראש יעבוד הקטע הזה של מה אני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד, האדם הקטן בתוך, מול איתני הטבע, אז אני יודעת למה אני צריכה לעשות כאן את הלונג שוט. עכשיו, אם כאן נכון יותר הקרוב, אז יכול להיות שכאן הזווית הנכונה, זה לא הזווית של האקסטרים לונג שוט, אלא זה דווקא הזווית של יותר מקרוב. נכון, מה הכתוב. הכתוב, אוקיי, אז זאת החלטה שצלם יקבל בשטח. אוקיי. כן? את, כאילו, לא תמיד ייתנו לכם תרגילים, יום יבוא ואת תצלמי באופן עצמאי את היצירות שלך, ואז אף אחד לא ייתן לך תרגיל, תצטרכי להחליט את ההחלטות האלה בעצמך. טוב, בוא נמשיך. הגענו לרחל דביר. מה אתם חושבים? אנחנו עוד מעט מסיימים, אז אל תתייאשי. זה לונג שוט, אבל לא... יש פה לונג שוט, העיר מאחור. כן, יש כאן לונג שוט, הלונג שוט הזה הוא די יפה. אני קצת התקרבתי, ואני חושב שזה הפריים היפה. זה פריים מאוד יפה, לדעתי, אבל יש לנו כאן את הקטע הזה של בתים ועיר, ויש כאן מעל הפארק, העיר מעל הפארק. וגם השמיים. כן, מבחינה ויזואלית יש כאן קומפוזיציה יפה. טוב, בוא נמשיך. וזו התמונה של רחל דביר. מה אתם חושבים? זה של רחל? כן, רחל דביר. מה אתם חושבים? ברוכה הבאה. הכדור פורח, נהדר, רואים אותו טוב. נכון, יש כאן, האקסטרים לונג שוט הזה הוא מאוד מאוד יפה. הכדור הפורח ממוסגר מאוד יפה בתוך הצמחייה, ממש היא מסגירה אותו. והמסגרת הזאת היא כאילו מכוונת את העין שלנו אל הכדור הפורח, וזה פריים מאוד יפה. נכון, מאוד. יופי. יופי, זה יפה. זה גם פריים של רחל דביר, מה דעתכם? גם זה יפה. נכון, זה פריים מאוד יפה. אני מסכים שהפריים מאוד יפה, אני חושב שלפריים הזה היה יותר כוח, אם היא הייתה מתכופפת, אז אני חושב שהיא הייתה משיגה יותר כוח לפריים הזה, אבל הפריים הזה יפה גם כמו שהוא. העין שלנו הולכת אל הדמויות האלה שמסתודדות ומתייחדות ומדברות עם הידיים, וזה נראה כאילו מאכילות אחת את השנייה במשהו, אני לא יודע, אבל... זה זוג, מה אתה רוצה? זה זוג. זוג, אבל דווקא יש כאן כוח לזה שהם קטנים, דווקא זה שהם קטנים נותן... האקסטרים לונג שוט מתאים כאן בטעמי. מה אתם חושבים? חלק שהמים מאוד מבליטים את הדמויות. נכון, הם מבליטים, והם היו עוד יותר מבליטים אם היא הייתה מתכופפת. בואו נמשיך. וזה רחל כהן. זה וידאו של רחל כהן, אבל איכשהו הוידאו הגיע אליי, נכון. אני לא יודע למה זה הפוך. אין לי דרך להפוך אותו, אני יכול להפוך אותו, אבל בתוכנת העריכה. כרגע אני לא יכול להפוך אותו, אז תראו אותו ותהפכו אותו בראש שלכם, בסדר?
טוב, מי שרוצה להתייחס? לא, זה ארוך מדי, ואני... אוקיי, okay, תראי, ארוך מדי זה בסדר, אני יכול לחתוך, אבל היה כאן איזה קטע שכן היה... תנועת המצלמה של רחל לא טובה. היא לא עושה תנועת מצלמה טובה, היא לא עושה תנועת מצלמה שיטתית, אבל יש כן איזה רגע שהיא מתעכבת, אני אראה לכם על איזה, נגיד כאן, על האזור הזה. רואים את הגולשים, רואים את הגולשים בתוך הים, גולשים, הדמויות הקטנות שלהם בתוך המים גולשים, שזה קטע שכן אני חושב שאפשר להשתמש בו, ויש מספיק, יש את השלוש-ארבע שניות, ולא צריך יותר מזה. עכשיו, תנועת המצלמה שלה לא טובה, היא לא, אין לה תנועת מצלמה שיטתית, וגם הזומים הם קצת הרסניים, אבל אפשר להוציא מכאן את הקטע שרואים את הגולשים. מי שרוצה להגיד עוד משהו? גם הגולשים בקושי אתה רואה. מה? הם לא... הגולשים הם נקודות, אבל אתה לא מבין מה זה בדיוק. כן, טוב, זה נקודות גם, ב... זה גם בגלל שאתם רואים את זה כרגע באלכסון, אבל אם התמונה הייתה הפוכה, אתם כן הייתם מבחינים. תנועת המצלמה לא טובה, היה מראש אפשר להתמקם מול הגולשים, ולהישאר סטטי רק מול הגולשים. אבל היא לא עשתה את זה, היא עשתה תנועת מצלמה, תנועת המצלמה לא מסודרת, בגלל זה קשה להבין מה היא רוצה, מה המרכז, מה הדגש, על מה היא שמה דגש. הדגש צריך להיות על הגולשים, וזה צריך להיות שוט סטטי רק על החבר'ה שגולשים בתוך המים, לדעתי. זה החלק המעניין בטעמי. טוב, בוא נמשיך. אין פה לונג שוט, אני לא כך מבין למה היא שלחה לי את התמונה הזאת. התמונה הזאת היא תמונה של פסל. הפסל יפה. איזה תמונה, לא רואים. איזה תמונה? אנחנו לא רואים את התמונה הזאת, וומי. מה, אתם לא רואים יותר שום דבר? לא, אנחנו רואים את הים. אותו דבר כמו בווידאו. רגע, את זה אתם רואים? את הווידאו, אנחנו רואים את הווידאו. ועכשיו אתם לא רואים תמונה? לא. לא. באמת? שנייה רגע. רואים תמונה, אבל... עכשיו, מה אתם רואים עכשיו? אותו דבר. אותו דבר. אולי זו תמונה. אולי זה סטיל, אולי רק סטיל יפה. רק רגע, רק רגע, רק רגע, שנייה רגע, אני רגע אעשה סדר. אנחנו ממש הגענו לסוף, אני רוצה לסיים. לסיים בצורה מסודרת, אנחנו... רחל כהן, רק רגע, רק רגע, רק רגע. שנייה רגע. רק רגע. מה רואים עכשיו? פסל, עכשיו רואים פסל. אבל זה לא לונג שוט. נכון, זה לא לונג שוט. וזה צילום של פסל, הצילום של הפסל הוא טוב, אבל אני לא מוצא כאן משהו מעניין להגיד על זה, לא מבין למה היא שלך. את הסיר רואים? כן. זה גם אני לא מבין למה הסיר הזה נפתח. תראי, גם התמונה הקודמת וגם התמונה הזאת, אלה תמונות טובות, אני לא מבין למה זה נשלח לתרגיל הזה. חמין של שבת, חמין של שבת. כן, אבל התרגיל לא היה לצלם את החמין. טוב, בוא נמשיך. וזו התמונה האחרונה של רחל, אני לא מבין למה היא שלחה את התמונה הזאת. אל תשאלו אותי, אני פשוט, בגלל החובה, אני ראיתי את שלושת את התמונות שהיא שלחה, וסיימנו עם התמונות של רחל, ועכשיו הגענו לרחל רוקח. אוקיי, מי שרוצה להתייחס לרחל רוקח? זה לונג שוט, אבל... אוקיי, זה לונג שוט, ואין פה משהו שתופס. זאת אומרת, יש כאן רחוב עם העצים, יש מכונית קטנה, אבל היא לא תופסת את תשומת הלב. אין כאן איזה אלמנט שאנחנו... אומר, אני קטן, אבל אני הדבר המרכזי בתמונה. אני יודע שלא הסברתי את זה כמו שאני מסביר את זה עכשיו, אבל שלחתי דוגמאות. טוב. וזאת תמונה של רחל רוקח, וגם כאן אני חוזר ואומר, אני לא רואה כאן את הדבר המרכזי בתמונה, זה בתים בלילה. זה הפנס הזה. אוקיי, אבל זה לא מספיק חזק. בסדר, אוקיי. לא מספיק חזק, אוקיי, ממשיכים. וזאת התמונה השלישית של רחל רוקח. מי שרוצה להתייחס?
כן, עכשיו כאן אני חושב שלהבדיל מהתמונות הקודמות, אז התמונה הזאת היא תמונה חזקה בגלל ההשתברות של קרני האור. ההשתברות של קרני האור על הבתים האלה, על השיקון הרמתגני הזה, ההשתברות של קרני האור היא מאוד יפה לטעמי כאן. באמת מאוד יפה. מאוד יפה וחזקה. זאת אומרת, איך שהוא, זה נראה כאילו יום יבוא, יום יבוא ותזרח שוב השמש על השיקונים שלנו. כאילו מרגישים איזה סוג של אמירה. מה? וזה טוב. לדעתי אנחנו מסיימים כאן את זה. לכל הגיבורים ולכל האמיצים, אז לילה טוב. תלכו לאכול, להתראות. ביי ביי.